טוב, בעזרת השם יתברך, הוא קצת צרוד, אבל נעבור את זה, שבשמור עליכם אמן. תחזור אחריי, ריבונו של עולם. חטאתי, עוויתי, פשעתי, והרי אני מתחרט חרטה גמורה על כל מה שייחסתי את בוראי. והרי אני מקבל עליי, בעזרת השם יתברך, מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. נגיד פסוק בסוף תענו אמן. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה למעשה ידינו כוננו, אמן. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה למעשה ידינו כוננו, אמן. אנו ליה וליה עינינו, הכל לחי העולמים, אמן. שמשמור עליכם, שדה יברך אתכם, יהוד, יהוד היקרים, שמשמור עליכם פה בעיר יהוד, יכונני העליון, של שדה ימלא כל מי שאלות לבכם לטובה, אמן, ויושיע את כולם, וישועות גדולות, ניסים ונפלאות, השם עליכם תחיו לעולם, אמן ואמן. בעזרת השם יתברך אחים יקרים, אנחנו נדבר בכמה נושאים. לא להתבייש להרים את היד, לשאול, אני לא יודע, לא הבנתי. בעזרת השם יתברך, נפתח באיזה שיר קטן. שבח ירושלים את אדוני, הללו, שבחי ירושלים את אדוני, הללו, יחזק ברכי שעריך, כי בתור עובר צריך לעמוד איתי. ברך בנייך וקרבך, ברך בנייך וקרבך, ברך בנייך וקרבך, הללי, הללי, אלוהייך ציון, הללי, אלוהייך ציון. לי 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 לי. בעזרת השם יתברך, אחים יקרים, כולם רוצים להיות מאושרים, כולם רוצים להצליח בחיים, כולם רוצים רפואה, פרנסה, בריאות, שלום בית. להרוויח בלוטו גם. להרוויח בלוטו, הנה, תראו מה אומר הרב, שנשמור עליכם, תזכו לחיים טובים, אמן. זקנה ושיבה טובה, בעזרת השם, זה הלוטו. זה המפעל הפיס, בריאות איתנה. בעזרת השם יתברך, לזכות לכל העושר הזה, אחים יקרים. קראנו בפרשה, היה אנוכי נותן לפניכם, היום ברכה וקללה, את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע. ובחרת בחיים. אומר השם יתברך, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו, נתתי, גידלתי, רוממתי, הכל אני אתן לכם. בדני תברחו מהחטאים כבורח מהמוות. והגמרא אומרת, אין הערות ממית, אלא חטא ממית. הגמרא במסכת ברכות, הגמרא מביאה מעשה,
בעזרת השם יתברך, נצייר שזה היה נגיד עם ראש הישיבה היה הבבא סאלי, בסדר? קצת להמחיש לכם את זה. ראש הישיבה הבבא סאלי, התלמידים מאחרים לשיעור, הבבא סאלי שואל אותם, למה אתם מאחרים לשיעור? אמרו לו, הרב, פחדנו. עשינו להקופה, אומרת הגמרא, להקופה היו מקיפים את בית המדרש ומעריכים את הדרך. אמרו לו, הרב, בדרך לכניסה בית המדרש היה חור שם, ויוצא משם נחש ארסי, נחש מסוכן מאוד. אמר להם הרב, תראו לי את המקום, יראו לו את המקום. הרב הוריד את הנעל, הכניס את הרגל לתוך החור של הנחש, הנחש הגיש אותו ומת. משך הבבא סאלי את הנחש, שם אותו על הכתפיים, ובא איתו לבית המדרש. דפק על הסטנדר ואמר, אין העורד ממית, אלא החטא ממית. וזה יסוד גדול מאוד, אחים יקרים. אין הערות ממית. הרבה אנשים שומעים על איזה מחלה, על איזה אסון, על איזה צער הבר מינן, דופקים על כל מה שיש לדפוק. תדפוק על הרסי, אחי היקר. תדפוק על הראש, ייכנס משהו בראש הזה, שיהיה לך דעת להבין שלעזוב את בורא עולם, זה המוות. אין דבר יותר קשה מלפרוש מחי העולמים. מלפרוש מהתורה והמצוות, זה הדבר הכי קשה בעולם. דוגמה, בת ישראל לא כל כך מבינה מה זה הפריצות. היום הייתי בסייעתא דשמיא בזה ברית מילה, ואישה אחת אמרה לי, הרב, אני יכולה לדבר איתך? אמרתי, כן, עזרת השם יתברך. והתחילה לבכות. והיא סיפרה לי צרות צרורות שלא תדעו לעולם. צרה ועוד צרה ועוד צרה. כל כך הרבה צרות בבית אחד לא עלינו לא עליכם. ולא יכולתי להסתכל עליה כמובן, כן? היא הייתה לכם השם, ממש הורדתי את המשקפיים, עצמתי את העיניים, וככה דיברתי איתה. והיא אמרה לי, את כל מה שהיא עוברת וסובלת, אמרתי לה, הרבנית, אני מעיד עליי שמיים וארץ. דבר אחד נאמנת איתי, כל מה שאת עוברת וסובלת, זה בגלל הפריצות. בת ישראל שלא הולכת בצניעות, גברים מסתכלים עליה, מערערים, נכשלים בה, נותנים בעין הרע בר מינן. מזה אישה מאוד צריכה להיזהר מהעין הרע, שלא ייתנו בעין הרע, כי משם באים כל הצרות של האדם. כתוב הגמרא, הזוהר הקדוש, והסיר אדוני ממך כל חולי. אומרת הגמרא, מה זה כל חולי? מה זה כל חולי? יש דבר אחד שהוא כל החולאים. אומרת הגמרא, רב אומר, ואומר זו העין הרע. חס ושלום, והסיר אדוני ממך כל חולי. אומרת הגמרא, כל חולי זה עין הרע. עין הרע מביאה את כל החולאים לא עלינו לא עליכם. כל הצרות וכל האסונות בר מינן. לכן בת ישראל שלא הולכת בצניעות וחושפת את עצמה, כולם מסתכלים עליה. כל אחד נותן בעיניה ופוגע ומקלקל ומערער ונכשלת בר מינן בייסורים חמורים מאוד. כמו שאתם יודעים, אחים יקרים, אני הייתי מת. הייתי תקופה בבלגיה, נוריתי למוות. אז עסקה של יהלומים, שמשמור עליכם, אני אגיד את זה בקיצור, כי אני אומר את זה הרבה בדרשות, הייתה עסקה של יהלומים, נפגשתי עם אותו פלוני, הבן אדם הוציא אקדח, הוצאתי, ירינו אחד בשני. מרחק של 2.30 מטר, יורים אחד בשני, בום, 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 כדורים עוברים לי ליד הראש, שמתי יד ככה על הראש, הסתובבתי, קיבלתי כדור פה בריאה מצד שמאל, רצתי קצת, קיבלתי עוד כדור פה מצד ימין. ניסיתי לעשות קצת זיגזג שהוא לא יפגע בי, שלא להיות בטווח של... והתעקמה לי הרגל, נפלתי ברצפה והוא התקרב עד אליי, אחים יקרים, ושם לי את האקדח בראש. השם נדיב בשמיים בורא עולם, התגדל והתגדל שם רבה. בן אדם לוחץ, לוחץ, פליקס, אותו צ'יצ'לי, אותו רוסי, לוחץ, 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 ולא יצא כדור. כמובן שהוא גם נפצע קשה, אני נפצעתי קשה. אחים יקרים, במוות, את הנקודה שאני רוצה לתת לכם, במוות שלי, היה לי איזה 3-4 דקות, עד שהנשמה התנתקה מהגוף, אז אמרתי, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, כשאדם לפני שהוא מת, הוא מצליח להוציא את הפסוק מהפה, הזוהר אומר, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. ואמרתי, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, ועשיתי גם תשובה, אז גם כל המתוודים יש להם חלק לעולם הבא, אז גם עשיתי תשובה, וגם זכיתי להגיד את השמע ישראל הזה, לפני חי העולמים, לפני בורא עולם, ואחרי 3-4 דקות הנשמה שלי התנתקה מהגוף. כמו שאני אומר לכם, יעידו שמיים בארץ,
פה במקום הקדוש האדיר הזה. שמה שהתנתקה מהגוף, הייתי מרחב באוויר בגובה של 2 מטר לערך. אני ממש מרחב, וכאילו הכניסו אותי לתוך נורת פלורוסנט. רק לסבר את האוזן. הכל היה מלא אור, הכל מלא אור. ואני רואה את כל החיים שלי רצים, אופנועים, סוסים, ים, מועדונים, כל השטויות והבלים שהייתי ילד צעיר, כל הדברים שלא ידעתי ולא למדתי. ולא הסבירו לי, כי לא גדלתי במאה שערים, גדלתי בקריות בקריית ים. זה קריה שהיא על הים. כמה צעדים מהבית שלי, אני כבר בחולות וכבר בים. עם כל התאבות וכל הבלבולים, היה קשה מאוד לצאת משם. אבל הרצון, כשאדם רוצה באמת לעשות תשובה, ואדם מקבל על עצמו על תורה, הוא יצא מכל מקום שבעולם. אין משהו בעולם שיכול לנצח אותו. כי אם אדם מתמיד בשיעורי תורה, ואדם בא ומשתדל ומוסר נפש, הקדוש ברוך הוא זוכר אותו לטובה בשמיים. והקדוש ברוך הוא רושם אותו בספר החיים. כל מי שבא לשיעור תורה, אם נגזר עליו למות חס ושלום, כתוב בזוהר מפורש המוות מתבטל. שימו לב מה אני אומר, אחים יקרים, בשם הזוהר הקדוש. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אורייתא, אורייתא, התורה, התורה, מי שידבק בך, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. מי שבא לשיעור תורה נגזר עליו למות, הגזר דין מתבטל. ולא רק אם נגזר עליו, אם זה על אמא או על אבא או על אחים, ואותו פלוני הגיע לשיעור תורה ושמע דברי תורה, יש לנו דין ערבות, אנחנו ערבים אחד לשני, בפרט למשפחה, אחים, הורים, אחיות, כן, בעזרת השם יתברך, אבות, אמהות, לילדים, כל מה שאנחנו עושים בעיקר, זה נקרא עץ, גזע אחד, וענפים, עלים, פרחים, פירות וכו', זה אותו שורש, כל בית זה אילן, אילנה דחיה, כל בית זה עץ החיים, כל בית זה שורש אחד, עם האבא והילדים, אם הבן הולך לשיעור תורה, אם הבן עומד בניסיון של פגם הברית, באיזה ראייה אסורה, עכשיו יש לו יצר להיכנס לטיק טוק, לאינסטגרם, רוצה להיכנס עכשיו בפנים, לא נכנס, מקבל על עצמו לא לפגום, באותה עת, אומר הזוהר הקדוש, הוא עומד בניסיון, עושים לו נס. עושים לו נס. הקדוש ברוך הוא מבטל מעליו צרה, מחלה, אסון, בוודאות. תשאלו אותי איך אני יודע את זה. איך אני יודע עכשיו? תרגם לנו את זה לחיים, הרב. תרגם לנו את זה לחיים. קשה אליי בחורה, בוכה בטלפון. אמר לי הרב, לא עלינו לא עליכם, מצאו לה איזה בלוטה של בר מינן, לא עלינו לא עליכם. הרופאים אומרים שזה מחלת הסרטן. ויש לה עוזר בדיקה, זה 99%. יש לה עוד בדיקה אחת שהיא תשלים את 100% ואין אחורה. והוא מוכר מחפר עבורם. אחים יקרים, היא בוכה בטלפון אחרי שהיא נרגעה, אמרתי לה הרבנית, את באמת רוצה נס? הקדוש ברוך הוא כל יכול. אנוכי, אנוכי, אדוני, ואין מי בלעדי מושיע. אני מחצתי ואני ארפא ואין מי ידי מציל. אין מי אומר לי מה תעשה ומה תפעל. רופא כל בשר, הוא מפליא לעשות, השם פלא. אני מחצתי, אני הבאתי את המחלה ואני ארפא, ואני גם ארפא אותה. מלך ממית, אני הבאתי את המוות, אני גם מחיה. אני נותן חיים, אני גם לוקח חיים. השם נתן, השם לקח, איש עם השם, מבורך מעתה ועד עולם. אחים יקרים, עשיתי את העסקה. הביאה את כל הבגדים שלה, שרפה את כל הבגדים. כמו שאני אומר לכם, שרפה את כל הבגדים שלה, את כל הדברים הלא צנועים, את כל הטייצים, שורטים, כל הגופיות, כל הדברים הלא צנועים. שרפה את הכל, קיבלה על עצמה צניעות. ועוד יומיים יש לה את הבדיקות. עוד יומיים יש לה את הבדיקות. כבר הרבה רופאים בישרו אותה שהיא חולה במחלה בר מינן. נשאר לה רק החותמת הזאת של בורא עולם. השם עדי בשמיים בורא עולם, היא הלכה, עשתה את הבדיקות, ואמרו לה שזה גוש של שומן. זה לא המחלה. ואני שם שתי ידיים על ספר תורה, ואומר לכם שזה המחלה הייתה. רק מה קרה? היא עשתה תשובה. אדם שעושה תשובה הוא אדם אחר לגמרי. כמה חוזים עשיתי עם אנשים חולים, גמורים, לא עלינו לא עליכם? השם עדי בשמיים בורא עולם חודש, חודש וחצי. יש כאלו של חודשיים, והמחלה מתה. אמא בהקרנות קשות, רופאים הרימו ידיים, אין סיכוי. ואני חותם עם הבן שלה, חוזה, שהוא לא פוגם את הברית. מוחק את האינסטגרם, מוחק את הטיק טוק, קבל על עצמו קבלה באמת לא לחתו. ואם אנחנו נעמיק, מה זה העניין של לבוא עוזר לבטלה? למה זה כל כך חמור? למה בת ישראל שלא הולכת בצניעות זה כל כך חמור? כי כל גבר שמסתכל בה ונותן בעיניו הוא אחר כך גם פוגם.
התמונה הזאת נשארת במחשבה, ועם המחשבה הזאת הוא הולך ופוגם, הולך ופוגם, וגם מערר ואומר, לכאורה לא עשיתי כלום, לא התקרבתי אליה, אנחנו אומר הרמב״ם, הרמב״ם הקדוש, וכי קרבתי אליה, נגעתי בה, בעלתי אותה, הייתי איתה, לא כלום, שום דבר, לא עשיתי כלום. ולא ידע אדם שירורי עבירה יותר קשים מעבירה, כי אם אדם היה נופל, הוא היה בוכה, והיה מתפלל, והיה עוזב את החטא, ולא חוזר לחטאים הללו. אבל מכיוון שאדם נפל במחשבה, רחמנה לצלן, וכל הזמן נופל במחשבה ופוגם, נופל במחשבה ופוגם, לא עלינו, לא עליכם, אז הוא לא נותן דעתו לחזור בתשובה. אז זו בת ישראל שלא הולכת בצניעות, אז היא מחטיאה את הרבים. וכל מה שכל אחד ואחד פוגם, זה עליה רחמנה לצלן. ובן של מלך שלא עומד בניסיון ופוגם, איך אמרתי כמה פעמים הכי מקרים? אתם רואים את זה? מה אני מראה לכם? זה מדע מוכח, אין חולק. מדע מוכח, בלי חולק. תבינו למה הזוהר הקדוש כל כך מעריך באבון החמור הזה, שאדם שפוגם לא עלינו לא עליכם, חס ושלום ולא עושה תשובה ונפטר מן העולם, אין לו חלק לעולם הבא. על מה רבי שמעון בר יוחאי? על מה כולי, על מה כל הרעש? על מה הזוהר אומר, והעבירה הכי חמורה מכל העבירות שבתורה? אבל זרע לבטלם, קשה מאוד. כי מה זה הזרע? תעמיקו קצת, מה זה זרע? זרע זה חיים. זרע בר מינן, אם הוא הולך למקום לא טוב, זרע בר מינן. מה זה מזל? מזל? מזל של האדם. יוצא זרע לבטלם בר מינן. כל המזל של האדם יתהפך. יוצא לשידוך, מתחתן בחורה לא שלו. יתהרוס לו את החיים שלו. אחר כך גירושים, אחר כך תיקח לו את הילדים, קח לו את הממון, דברים קשים. למה? כי הוא נופל הקליפה, לא עלינו, לא עליכם. תראו מה המדע אומר, תראו את הטיפה הקטנה הזאת. אתם רואים מה אני עושה? אתם רואים את הטיפה הקטנה הזאת? היום המדע מוכיח שבכל מיליליטר של זרע, טיפה כזאת קטנה פחות ממנה, בכל מיליליטר של זרע יש 120 מיליון תאים. 120 מיליון תאים. כל תא הוא בפוטנציאל להיות אדם. אתם מבינים את זה? כל מיליליטר, 120 מיליון תאים. כל תא פוטנציאל להיות אדם, בפעם אחת של אבות זרע ובטלה במינה זה מיליארדים. תראו מה אומר הזוהר הקדוש. לכן עכשיו מובן מי שנכשל באבות זרע ובטלה במינה. בת ישראל שלא הולכת בצניות וגברים מסתכלים בה, מערערים בה, והיא נכשלת, היא מחטיאה את הרבים. כמה גברים פורמים, כמה מקלקלים, היא נקראת האמא וכולם אבות. עד 120 שנה שהיא תיפטר מן העולם, ואי אפשר לדעת מתי זה יהיה ואיך זה יהיה. כמו שסיפרתי בבית סוהר, לא עלינו להליכם שהייתי בבית האסורים, בכלא באר שבע, היה לי איזה ארגון שאני מוציא יהודיות מכפרים, ויצא שנשפטתי אז בזמנו 5 שנים בית סוהר, שלא נדע לעולם בתי סוהר, תגידו אמן. וישבו החבר בחדר ועשו סיאנס. אחים יקרים, כמו שאני אומר לכם, גלוי וידוע לפני בורא עולם. אמרו לי, הרב, לא תכעס עלינו? בלב שלי, הייתי שמח. אמרתי, הלוואי והם יעשו. בלב. אני לא יכול להגיד להם שיעשו. אסור לעשות. זה איסור מן התורה. לא תדרשו מלמתים. זה איסור מן התורה, זה חמור מאוד. אסור לעשות את זה. ויש בזה גם סכנה, זה לא רק אסור. כי אותה נשמה שאתה תעלה אותה בסיאנס, היא יכולה להיכנס מאחד מבני המקום, בני החדר. ואם היא תיכנס בו, אז הוא עלול להשתגע. לכן העניין של הסיאנס כל כך מפחיד, שמפחדים שאותה נשמה שהעלו אותה בסיאנס, אולי אותה הנשמה הזאת, חס ושלום, היא תיכנס במישהו שיושב בסיאנס. אחים יקרים, עשו סיאנס בחדר. ועלתה בחורה שקוראים לה תמר בתלונה, בת 24, והיא נדרסה למוות, לא עלינו, לא עליכם, והיא סיפרה למה זה נגזר עליה. וזה היה בעיקר באבון זרע לבטלה ובאבון הנידה. שני איסורים מאוד מאוד חמורים. והכל בא מהטיק טוק, מהאינסטגרם, כל האיסורים האלו שאדם נכנס ורואה את כל הדברים שהוא רואה. אחר כך איך תשמור? קשר לאיזה בחור, אמר לי הרב, אתה יודע, איזה קשה לשמור. אמרתי לו, אם אתה רואה את מה שאתה רואה, איך לא יהיה קשה לך לשמור? הרי לא יודע מי זה יהיה, לא משנה מי זה יהיה. אם הוא יראה דברים לא צנועים, בוודאי יהיה קשה להוביל מלחמות. אבל אם אדם לא יראה את זה, אז יהיה לו לב טהור ברע לי אלוהים. לא להכניס זוהמה ללב. יהיה לי נחת, יהיה לי שלווה. אבל ברגע שאדם רואה את כל מה שהוא רואה, נכנס בו אש או תאווה.
וזה אש. אין חן עיניים לראות שזה מלאך המוות. אש נכנס בך כדי שתפגום. כמו שאומרת הגמרא במסכת קידושין, על נורא באמרם, על אחד חסידה קדישה, היה רב אמרם, צדיק גדול, כמו שאתם אומרים, רבי עקיבא, רבי יהודה, רבי שמעון בר יוחאי, היה רב אמרם, היו שבויות אצלו בבית, שאלו אותם התלמידים שם, העמידו סולם, היה צריך לפחות מניין להרים את הסולם, משקל כבד מאוד, העמידו את הסולם והעלו את השבויות, נשים יפות מאוד, העלו אותם למעלה לקומה העליונה, ואחרי שהם עלו, לקחו את הסולם, גררו אותו ושמו אותו במקום. אי אפשר להרים אותו, בן אדם, 1, 2, 3, 4, 5, לא מרימים אותו. צריך 10 אנשים להרים את הסולם. ורב אמרם התעורר בלילה לעשות תיקון חצות, הוא הרים את העיניים והוא ראה אחת מהנשים, ונכנס בו היצר הרע. אומרת הגמרא, הוא הרים את הסולם לבד. סולם של 10 אנשים, הוא הרים אותו לבד. שם את הסולם והתחיל לעלות בסולם, והוא מבין שהוא עושה דבר לא טוב. ואז הוא התחיל לצעוק, נורא באמרם, נורא באמרם, אש באמרם, אש בבית של אמרם. ואז כל התלמידים קמו וראו את הרב שלהם עולה לאנשים למעלה. אמרו לו, הרב, תבייש אותנו. אמר להם, מוטב שתתביישו בי פה בעולם הזה, ואל תתביישו בי בעולם הבא. ובאותו רגע הורידו את הסולם, ויצא ממנו עמוד של אש. אומרת הגמרא, השטן בכבודו ועצמו נכנס בו. שאדם לא עלינו, לא עליכם, נכנס בו התאווה הזאת, העצר הרע, אומר הזוהר הקדוש, זה הרוח שטות, אומר הבן איש חי, שטות, תחתוך את המילה לחצי, שטות, שין תת, זה תחילת שטן, וו תו, זה סוף מוות, שטות, שין תת, שטן, מוות, הוו תו בסוף, אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנס בו השטן, ומביא אותו לאן? למוות. מה נשאר? איזה אותיות חסרות? שין תת של שטות, שין תת, חסר נון, מוות זה חסר המם, אז בעצם חסר מם של מוות ונון של שטן, כי שטות שין תת וו תו, חסר לנו מן, מה זה מן? מסירות נפש, להילצל מהיצר הרע אומר הזוהר הקדוש, צריך מסירות נפש, צריך הקרבה, צריך תורה, צריך צדקה, צריך מצוות, תפילין, ציצית, תכף אנחנו נלמד ביחד איך מניחים תפילין, סוף סוף להסביר את הדברים, אני מגיע למקומות רואה אנשים מניחים תפילין בכלל לא במקום, מתעטפים בציצית, לא יודעים גם להתעטף בציצית, להסביר את הדברים, גם איך עושים את זה בעזרת השם נתברך, נסביר גם קצת ברכת המזון, הכל בריצה ככה, נסביר כמה מצוות חשובות שאדם ידע איך עושים את המצוות, שכל אחד יוכל לפתוח ספר לעשות ברכת המזון, רוצה לעשות נטילת ידיים, איך עושים נטילת ידיים, רוצה להתעטף בציצית, להניח תפילין, מה קוראים עם תפילין בציצית, תכף אני אסביר את זה. אני רק רוצה לתת לכם לפני כן, אחים יקרים, לפני שאנחנו מגיעים ליום הדין הגדול והנורא. אתם יודעים שעוד מעט ראש השנה, וזה ירוץ ככה. אני אומר לכם, זה יטוס. אנחנו לא נספיק, אנחנו לא נספיק להבין את המהלך הזה של יום הדין, ואנחנו כבר נעמוד ביום הדין. ואנחנו ברוכים לבורא עולם. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. זוכנו לחיים, למה? כי אתה מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים, למה? למענך אלוהים חיים. אבא תן לי חיים, אני אלמד תורה. תן לי חיים, אני אקיים בהם מצוות. מלחיים, מלמוות. מלעוני, מלעושר. מלחולי, מלרפואה, מלגירושים, מלחופה, מלזכה לבריאות, מלזכה להיות מבורך בפרנסה בברכת אדוני תעשיר. הכל נגזר בראש השנה. תזכרו, זה יום אדיר וגדול. מי שלא יבוא מוכן ליום הזה, זה היום ונורא. וזה הזמן שלנו, אחים יקרים. ביום בלילה, בעזרת השם ידבר, מתחילים את הסליחות. אלול, חודש הרחמים והסליחות, זה זמן של עבודה. אתם יודעים, הבבא סאלי היה שומע, אלול היה מתחיל לבכות, היה בוכה, חפץ חיים היה מתעלף. גדולי העולם היו מבינים את הדברים, כגודל ההבנה והידיעה, ככה גודל היראה שהייתה להם. אלול, יום המשפט, אתה מחשוב, מה עוד חודש, עוד זמן מסוים אתה עומד ביום הדין. חס ושלום נגזר על האדם מלחיים מלמוות, אתה מבין את זה הכי יקר? קראת בכתבות, שמת לב בסוף העיתון ידיעות שיש שם מודעות אבל לא עלינו לא עליכם. כל הזמן, כל שבוע, לא עלינו לא עליכם.
כל הזמן שומעים על ההוא שנתפס במחלה, הוא באסון, הוא בתאונה, הוא בבתי סוהר, כל אחד באיזה פינה, השם יתברך, סוגר חשבון עם כל אחד. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב. בורא עולם לא מוותר לאף אחד. תזכרו את זה טוב טוב. ואם תרצו גם לראות, אני ארים את החולצה. בסוף, אתם תבואו איתי הצידה, אני ארים את החולצה, תראו איזה קרעים יש לי בגוף. שופך דם האדם, בא אדם, דמו יישפך. איזה צלקות, איזה קרעים. כדור ברע, עד היום יש לי כדור ברע. וכל זה, מידה כנגד מידה, לא בטלה. מה שאדם עושה רע, יחזור אליו. אדם יעשה טוב, יהיה רחמן, יצליח בגדול. כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. תהיו רחמנים, תהיו גומלי חסדים, תרבו בצדקות, תעזרו למסכנים. כל מה שאתם יכולים לעשות, כי זה יחזור עליכם. אתם תצטרכו את הרחמים האלו ביום הדין. כל אדם איתנו יצטרך הרבה רחמים כדי להינצל ממידת הדין. כל פעם שומעים על כל מיני עניינים, שזה לא יהיה חס ושלום אותו פלוני המבטור. כי זה כל פעם מישהו אחר ומשהו אחר, כמו שאומר הזוהר הקדוש וכמו שאומרת הגמרא, כדגים הנחזים במצודה. ראית הדג איך זורק חכה? טק, שולף את הדג בשנייה מהמים. זורק חכה, טק, שולף אותו מהמים. ככה אותו דבר אומרת הגמרא. אדם נמצא בעולם, יש לו עסקים, עניינים, אישה, ילדים, בית, בשנייה אחת בעולם שולף אותו. נגמר, זהו. שנייה אחת, לא עלינו, לא עליכם. והוא רחום יכפר עבור. לכן עיקר הכל, זה מודה ועוזב, ירוחם. ריבונו של עולם, חטאתי. אחר אני חטאתי, קשה ליהודי יקר. אני חטאתי, פגמתי וקלקלתי בארון גם הברית. אני רוצה לחזור בתשובה, איך אני עושה את זה, ריבונו של עולם? איך אני ניצול מהחטא, האסון הקשה הזה? כי זה כל הצרות. אבל אני יודע, גויה, אשתי, שפלה, עזרת בטלה, חילול שבת. אלה עבירות של הקריטויות, שאפילו יום כיפור לא מחפר עליהם. אם אדם עשה תשובה ועבר עליו יום כיפור, עדיין לא מחפר. עד שיבוא עליו, איסורים במגינה. לא רוצה איסורים, לא רוצה מחלות, לא רוצה בתי סוהר, לא רוצה גירושים, לא רוצה ילדים חולים, לא רוצה אישה חולה. אז איך אני פורט אותך, הצדיק? יש פה צ'ק. איך אני פודה אותך? איך אני פורט את המעשים הלא טובים שלך? שאדם מקבל על עצמו עול תורה באמת, שאדם מקבל על עצמו לעשות תיקון לחטאיו, לתקן אותם, אז בעזרת השם יתברך, יש מקום לפדות ולהעביר מעליו נושא עוון ועובר על פשע. אבל צריך לדעת, אחים יקרים, אני משריש לכם את הנקודה הזאת. אין גבר שיחיה ולא יראה מוות. כולנו נעבור את זה. תזכרו את הדבר הזה שאני אומר לכם. כולנו נעבור את זה. ריחפתי מעל הגופה, ראיתי הכל מלא אור, הכל. כאילו הכניסו אותי לתוך נורת פלורוסנט, אבל פי מיליון, פי מיליארד. האור היה חזק מאוד מאוד מאוד, ולא מסנבר, זה החידוש. האור הזה היה חזק מאוד ולא מסנבר. ואני רואה את כל החיים שלי רצים אופנועים, סוסים, ים, כל מעשיך בספר נכתבים. אין לטוב ואין לרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. תזכרו את הדבר הזה. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. מה כל האדם? תורה ומצוות, מעשים טובים, זה שלך לנצח. זהו! הכל הם הלבנים, לא יישאר מזה כלום. הרבה בעולם, היינו בעולם, מיאמי, מקסיקו, לוס אנג'לס, בברלי הילס, סאוביץ', מה היה כל הגיהנם, כל הכפקל, תאילנד, מרוקו, בלגיה, בולגריה, גרמניה, אמסטרדם, איפה לא הייתי בעולם? מה נשאר לי משם? נשאר לי משהו? מה נשאר לי מכל זה? הבל הבנים, אמר קהלת, לא נשאר כלום. שום דבר. אין מלווים לו לבור, לקבר, לאדם. לא כסף ולא זהב. תבנה, תגדל, תעשה, תקנה, תמכור. בשנייה אחת, אתה כבר לא פה. אם היית חכם, תדע לעשות דברים שיבואו איתך לנצח. ואם היית טיפש, תשקיע את כל עונך בעולם הזה. חזל אמרו, כל העולם הזה, זה כמו לצאת לפיקניק. כולנו בפיקניק, אתה יוצא, אז את מה אתה ממלא? את המקרר או את הציידנית? מי שימלא את המקרר ויצא, לטיול לא יישאר לו כלום, הכל יישאר בבית. אבל מי שיוצא לטיול ממלא ציידנית. העולם הזה פרוזדור, כולנו עוברים מפה. מי שיהיה חכם, ידע למלא את הציידנית. אני יוצא לדרך, והדרך ארוכה.
ואם אין אני לי, מי לי? ואם לא עכשיו, אמתי לי? כל זמן שאני עוד הולך, אפשר לתקן. אני הייתי במוות, זה קשה. שלוש תפילות ביום, תלית קטן, שומר שבת, מזכה את הרבים, הייתי עושה צדקות, ואני אומר לכם, במוות שלי הרגשתי כאילו לא עשיתי כלום. הרגשתי כאילו לא עשיתי כלום. היה חסר לי באמת תורה. כי באמת עד שאדם לא ילמד תורה, הוא לא יהיה שם. זה יהיה מקיף. מקיף הכוונה חיצוני אומר הזוהר. עד שאדם לא לומד תורה, הוא לא, זה לא קניין, הוא לא זוכה לקניין. דווקא שאדם לומד תורה, אז הוא זוכה לקבל את כל האור האלוקי. חייב לקבוע עצמנו ללמוד תורה. והתורה זה המצווה הכי גדולה. ואם אדם מבטל תורה, ביטול תורה יותר חמור מעבוד זה לבטלה. שימו לב מה אומרת הגמרא. ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות, גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות, זה כל הזה לבטלה, נידה, גויה, אשת איש, הפלה, כל הדברים הלא טובים האלה, רחמנא ליצלן. זה גילוי עריות, נכלל בגילוי עריות, לא הפלה. גויה, נידה, אשת איש, זה לבטלה, זה נכלל בגילוי עריות. הפלה זה בשפיכות דמים, רצח. ואחר כך עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה. ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות, שפיכות דמים עבודה זרה, ולא על עבוד ביטול תורה. תראו מה זה. ומה זה ויתר? וכי הקדוש ברוך הוא מוותר? כל אומר הקדוש ברוך הוא ותרני ותרו מאב, אומרת הגמרא. קודש הבריך הוא לא מוותר על כלום. אלא הכוונה שהקדוש ברוך הוא מעריך אפיים. הוא מעריך אפיים כשהאדם נכשל בעבירות. אבל על עבוד ביטול תורה בורא עולם לא מוותר, אין זמן להאריך אפיים. וזה איסורים, הגמרא אומרת, אם אדם בורא עולם איסורים, ייפשפש במעשיו. ועיקר האיסורים והצרות והכאב והסבל והבעיות, זה עבוד ביטול תורה. כי בורא עולם נתן תורה בהר סיני ואמר זה התכלית. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא כוח של תורה, של האידרא רבה, אידרא זוטא, של תיקון קרת, של הזוהר הקדוש, של הגמרא, של המשנה, של ההלכה. אם לא התורה הזאת בעולם, ברור העולם אומר, אני מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. לתוהו ובוהו. משל למה הדבר דומה למלך שחיתן את הבן שלו והבן מרד במלך. אז המלך תפס במפה הזאת שהייתה, כל השולחן וכל המעדנים והפך, משך את כל המפה הזאת. אמר, כל האירוע הזה לא עשיתי אלא בשביל הבן שלי. עכשיו הבן שלי שמרד בי, מה אני צריך את כל זה? אני לא צריך את כל זה. כך אמר הקדוש ברוך הוא. אני לא צריך את כל בריאת העולם. כל מה שיש לי בעולם, אין לי נחת בעולמי, אלא דלת אמות של הלכה. זמן שאדם קובע את עצמו ללמוד תורה, וזה חיוב על כולם. כמו שאדם מחויב להניח תפילין, כמו שאדם חייב להתעטף בציצית, כמו שאדם חייב לשמור שבת, כך אדם חייב ללמוד תורה כל יום. והגמרא אומרת, קשה לך? אתה עובד, אתה מתפרנס, צריך לפרנס. אז אין בעיה. אחד הממעיט ואחד המרבה. העיקר שיכוון ליבו להבינו שבשמיים. אבל זמן לפתוח ספר כל יום, אתה תהיה חייב. והמינימום זה חצי שעה. המינימום הכי פחות שהוא נקרא זמן בלשון חז"ל, זמן, כל סמוך, רשב"ן בפסחים, כל סמוך, זמן מסוים של סמיכות, זמן מסוים זה חצי שעה. דוגמה, אם אני הנחתי תפילין והורדתי אותם מעליי, ואחרי רבע שעה הנחתי את התפילין בחזרה, אני לא צריך לברך עליהם, כי לא עבר חצי שעה, לא עבר הזמן. אותו דבר עם ציצית, אותו דבר עם תפילין, הורדתי אותם, אבל חצי שעה זה נקרא זמן. עכשיו אתה חוזר להניח אחרי חצי שעה, אתה חוזר לברך. אם נכנסתי להתפנות, אחרי שתי דקות, היו עליי תפילין, תהיה לי תפילין, אני רוצה להתפנות, הורדתי, הלכתי להתפנות. חזרתי, אני מברך על תפילין, על תלית לא, כי מעיקר הדין אנחנו יכולים להיכנס עם ציצית לנוחיות, לשירותים, אפילו תלית גדול מעיקר הדין. רק המנהג שלא נכנסים עם תלית גדול. אבל תלית קטן כן נכנסים. אנחנו רואים שעם ציצית כן נכנסים לבית הכיסא. אבל עם תפילין לעולם לא. אז אם הורדת תפילין, הלכת להתפנות, חזרת, אפילו עברו שתי דקות, צריך לברך על התפילין. אבל לא להתפנות, לא שיניתי מקום, הורדתי את התפילין ואת הציצית,
ואחרי 20 דקות אני רוצה להחזיר אותה בחזרה, היא לא מברך עליהם. כי לא עבר חצי שעה. אם עבר חצי שעה זה נקרא סך הדעת. מינימום זמן בחזל זה חצי שעה. וכמובן שאדם ישתדל שיהיה לו יותר, אבל אני מדבר על אדם, הרב תשמע, אתה לא יודע מה עובר עליי. יש לי אישה, יש לי ילדים, אני חייב לפרנס. יש לי עסק, יש לי זה, אני חייב לדאוג, אם אני לא אהיה שם, אם לא ולא וכו'. חצי שעה הוא חייב, חייב לבטל את מידת הדין של הביטול תורה, כי ביטול תורה הוא הכי קשה בעולם. אמרנו, ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי הבעיות, שפיכות דמים, עבודה זרה, וזה עיקר הדין ביום הדין. עיקר הדין בראש השנה ביטול תורה, בר מינן. אם אדם מקבל על עצמו על תורה, אומר בורא עולם, כדאי לי לתת לך חיים. כי אתה מחיה לי את כל העולמות, אתה לומד תורה, וגם אישה חייבת ללמוד תורה. לא כמו גבר, מצד ביטול תורה, אלא מצד שהיא מחויבת ללמוד את ההלכה. איך היא תדע ללכת בצניעות אם היא לא תלמד הלכה? מה ההלכה אומרת? שהחצאית לא תהיה קצרה, לא צמודה, לא צבעונית, לא ציפורניים, לא יותר כל מיני צבעים וכו'. כן? החולצה לא תהיה צמודה, לא תבלי צורת האיברים. צריך להיזהר, יש הלכות. איך היא תדע לברך ברכת המזון? איך היא תדע להתפלל תפילת 18? איך היא תדע איך פוסים בתפילה, איך משתחווים בתפילה? תכף אני אסביר את זה. בעזרת השם יתברך. וזה יהיה מצולם, תמיד תוכלו להיכנס לשיעור הזה ולראות איך עושים. גם אם תשכחו את מה שהסברתי, אפשר להיכנס ולריץ את זה קדימה, ולמצוא את המקום הזה בדיוק איפה שהרב הסביר, איך פוסים בתפילה, איך משתחווים בתפילה. וזה דבר מאוד חשוב. איך מתעטפים בציצית, איך מניחים תפילין, גם את זה אנחנו נסביר. שיהיה לנו מצוות ביד, יהיה לנו מצוות תלמוד תורה, הלכה למעשה, בעזרת השם יתברך. אז עיקר הדין בעולמות העליונים, זוהר אומר, אבון ביטול תורה וזרע לבטלה, בר מינן. ותלמוד תורה מכפר על הכל. תלמוד תורה כנגד כולם. וביטול תורה כנגד כולם, כן צדיק. חזק וברוך, אומר אם אני רואה סרטון, שאלה יפה שאלת הצדיק, תזכיר לי את השם? נועם. נועם היקר, אבי נועם, אדוני אלוהינו עלינו. אשריך, אני כל יום אומר את השם שלך הרבה הרבה. אשריך, זה נועם העליון, איזה שם, בין הבן פורות יוסיף. אבא יקר, גיל בן גלילה, השם ישמרו ויחיו, אמן. לחיים טובים מאושרים, אמן. כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה פוריה, אמן. נועם שואל שאלה יפה מאוד. הרב, אם אני לומד שיעור, למדתי שיעור שעה, זה נחשב לי ללימוד תורה? בוודאי. ועד רבה, יכול להיות מציאות שאדם שומע שיעור תורה, והוא מקבל יותר ממה שהוא ילמד לבד. רק ממה צריך להיזהר? שאחרי השעה של השיעור, לא להיכנס לטיק טוק. למה שיעור תורה וטיק טוק, זה מים ואש. זה קצר בעולמות העליונים. צריך מאוד להיזהר לעשות חסימה לטלפון שלא פריצות, כי בדרך כלל אדם רואה איזה סרטון, שמע איזה חיזוק, יפה חזק, ואז הוא מריץ עוד קדימה אחורה, ככה אמרו לי כל מיני תלמידים, והוא רחום מחפר אבון. ואז הוא יכול לראות דברים לא טובים. גם יצרה גם לקח אותו לאיזה שעה של שיעור תור, שיעור של סטרה אחלה להבדיל. כן, זה לעומת זה ברא אלוקי. לכן, הצדיק? בדיוק. לכן אם אדם באמת שומר על הקדושה, באמת לא נחשב, עושה חסימה, מורק את האינסטגרם, מורק את הטיקטוק, עושה חסימה לטלפון, קודם כל, אני מדבר על א', ב', כן, דברים של מינימום, שלא יהיה פריצות בטלפון. כי אם יהיה פריצות בטלפון, זה נקרא מזין, אתם יודעים למה מזין? אדם עבר ברחוב, ראה אישה לא צנועה, בלי כוונה ראה הוריד את הראש. טוב, אני לא, אני צריך בנק, אני צריך דואר, אני צריך לעבוד, אני צריך פרנס, יש לי התחייבויות, יש לי אישה, ילדים, בסדר, חזק וברוך. ואני נלחם גם, אני משתדל. אבל בורא עולם אומר בטלפון, זה בכסף. אתה משלם בכסף על דברים לא צנועים, אחרי היקר. ואם אתה טוען שאתה לא משלם על זה, אז למה אתה לא חוסם את זה? למה זה עדיין פרוץ? למה זה עדיין פתוח? למה בלחיצת כפתור אפשר להגיע למקום הזה? אז זה לא טוב. וזה צריך זהירות גדולה, צדיק יקר, שלא ליפול לדבר הזה. כי אחר כך לכאורה כל האור הזה שאדם זכה להוריד, ואת השפע
ברגע שהוא הולך למקום הזה, אז הוא נותן את כל מה שהוא לקח בשעה הזאת, חס ושלום שהוא לא ייתן את זה לסדרה לך. נכון, לא דתור אחרי לבחם, זה עיקר הדין. לכן אני חוזר כל פעם ואומר את זה. וזה הדין אבו עוזר לבטלה. אם אדם פוגם בעיניים, הוא גם יפגום בברית, מכינה מגבותכם. כי חיה, בגמרא אומרת, גמיר עליו, אין אדם מערער אלא מה שעיניו רואות. העיניים רואות, והלב חומץ, וכלי המעשה גומרים. וכמו שאמרתי לכם, כשהתנתקתי באוויר, ראיתי מרחף, וראיתי את האור הסוף הזה, שמעתי את הילדים בוכים, הרבה, הרבה, הרבה תינוקות, הרבה ילדים בוכים, אבא, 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 וזה נכנס בתוכי. ניסיתי לאטום את האוזניים ולעצור את כל הבכי ואת כל הצעקות האלה של הילדים. תבין, זה שלך הכי יקר. כל מה שלא תוקן זה נשמות של ילדים, תינוקות, שלא באו לעולם. והן צועקות אבא, אבא, הם בצער, אין מי שיעזור להם. כמו לקחת ילד קטן ולזרוק אותו לתננים. לקחת אותו לגן חיות ולזרוק אותו לחיות. והוא בסכנה כל רגע, חס ושלום שלא יטרפו אותו. ככה הילדים האלה, נשמות נמצאות בעולמות העליונים, והם בצער גדול מאוד. ואני שומע את כל הצער הזה, את כל הבכי הזה. אני לא יודע מה זה בכלל. לא יודע, אני ראיתי למה, ואני שומע נתקה מהגוף. מרחב באוויר, ואני שומע אבא, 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 צער גדול. ואני שומע את הבכי הזה, את כל הצער הזה. ואני מרים את העיניים, אני מסתכל למעלה, ואני רואה מלא תינוקות. מלא פנים של תינוקות. רק פנים אני רואה, לא ראיתי גוף. ראיתי רק פנים, ואף על המצח. האוזן על הפנים, העין על הסנטר, הסנטר בעין, כל הפנים, לא עלינו, לא עליכם. כמו שיש לא עלינו, לא עליכם, ילדים בעלי מומים, חס ושלום, אל שדי יצילנו לעולם, תגידו אמן, וישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, תגידו אמן. אמן ואמן, כן ירצון, להבדיל, מלכות הדערה כמלכות הדרכיה. מה שיש בארץ, יש בשמיים. וכשלא הולכים בדרך השם, אז יש סכנה גדולה. יש סכנה גדולה שזה לא יבוא על האדם. אחים יקרים, אני מסתכל, אני רואה מלא תינוקות, מלא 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 ילדים, מלא מלא תינוקות. וכולם צועקים, אבא, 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 וזה נכנס בי. היה לי צער גדול. היה לי צער גדול. ולאט לאט התחלתי להבין בעצם שזה כל העניין של היסוד, כל הקדושה של הברית. לכן הבן איש חי סידר סדר תיקון גדול ואדיר, שעל ידי לימוד, על ידי תענית ועל ידי צדקה, העדרה רבה, העדרה זוטה, כל זה ביחד מצטרף למקום אחד וגורם לנחש להקים את כל הנשמות האלו שהוא לקח מהאדם בכל מה שהוא הצליח לבלבל אותו בכל הקליפות והתאבות, רחמנה ליצלן. וזה התכלית, זה כל המכה של הדור. מי שיצליח לעמוד בזה, מה הוא נקרא? צדיק. זהו, צדיק, פשוט, בלי זקן, בלי פאות. בלי זקן ובלי פאות. שומר על העיניים, עובר את מי שמוריד את העיניים, אבא, אני אוהב אותך. ישר למלך. תוך כדי ניסיון. עובד, אבא, אני אוהב אותך. ריבונו של עולם. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ. אתה מודה להשם את ברוך, עובד בניסיון. אבל מתי? שיש כוח. כוח זה תורה. כוח זה מצוות. שיש כוח, אתה יכול לעמוד לדלג על זה. הבעל שם טוב הקדוש, צדיק יסוד עולם. לפני שהוא נפטר, זכותו הגן עלינו, אמן. אז הוא חייך. הוא חייך, הוא אמר את המילים האלו. עולם עולם, איך דילגתי מעליך. וחייך, כך הוא נפטר. עולם עולם, איך דילגתי מעליך. כולם נופלים ברשתות. כולם נקראים ומאבדים את העולם הבא שלהם. ואני דילגתי על העולם, אומר הבעל שם טוב. עברתי צעד, כמו צעד שדילג על כל העולם כולו, על כל התאבות, וזכיתי לדלג מעל העולם הזה. זה כוח של תורה, כוח של מצוות, שאדם יושב ומתמיד ומשתדל ומוסר נפש לבורא עולם, אז כתוב יושב בשמיים, משקיף על בני אדם. לראות היש דורשת אלוקים. קדוש ברוך הוא משקיף על בני אדם, משקיף על בני אדם, לראות היש משקיף דורשת אלוקים. יש מישהו שרוצה אותי באמת? יש מישהו שבאמת אוהב אותי ומתאמץ? מניח תפילים וחם. נראיתי יהודי מניח תפילים, מזיע. איזה צדיק, בחום, יום, מתחיל את התפילה מההתחלה על הסדר. יושב באיזה מקום, מצא איזה שפיץ כאן, איזה פינה של צל.
ומשתדל וקורא, ואתה רואה את מסירות נפש, אתה רואה את אהבת, אהבת השם יתברך. כמה אוהב את הקדוש ברוך הוא, איזה מסירות נפש לקדוש ברוך הוא. אדם קצת חם זה, עזוב אותי, לא חם לי, עזוב אותי, אני הולך. היינו באיזה השכרה, באיזה מקום, בתעמי לקרוא קצת פסוקים, לא נתנו לי המשפחה. מסכנים, הם לא הבינו מה זה. לא הבינו מה זה, היה קצת חם, אמרו לי, זהו, הרב תקצר את זה, תגיד קדיש, רוצים ללכת. זה אבא שלהם, רוצים ללכת. חם להם. לפעמים זה גשם, ולפעמים זה שמש. גם כשקוברים את המת, צריך לדעת איפה לקבור אותו. שהוא יזכור את זה, שהם יבואו לקרוא את התהילים ואת הפסוקים, וכל מה שצריך להגיד את הקדיש, שלא יעשו את זה בחטף פתח. יעופו משם מהר, כי חם להם. לא נעים הרב, מישהו בא להתקצר. הבן שלו, אחד מהילדים, תקצר, הוא אומר לי. תתקצר. אתה עמוד תתייבש בשמש, זה אבא שלך שהביא אותך לעולם. אבא שלך שהביא אותך לעולם, הוא אומר לי, ככה תקצר. מה צדיק? אהבה של הורים ללא תנאים. מפה רק אדם יביא נקודה חשובה. מה זה כיבוד הורים? אתם יודעים מה זה אבא? אתם יודעים מה זה אמא? זה הקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לכם. שלושה שותפים באדם. אבא, אמא ובורא עולם. בזכות זה בנועם לעולם. אבא, אמא, בורא עולם, בנוער. בזכות מי? מתברק שותפות. אחד מהשותפים לא מפנים. אבא אומר, אני לא מפנים. נוער בעולם? לא, אני לא מפנים. פרק את השותפות. אמא אומרת, אני לא מפנים. יש נוער? אין נוער. אבא, אמא, בורא עולם, שותפים. יש לנו בלי העינרה נוער, בן פורת יוסף. גבר של הגברים. השתבח שמו בורא עולם. עכשיו, אומר הקדוש ברוך הוא, אם כיבדת את אבא, כיבדת אותי. אם כיבדת את אבא, כיבדת אותי. אם ציירת את אבא, ציירת אותי, אומר בורא עולם. כבד את אביך ואת אמך, זה לא דבר של מה בכך. אומר הזוהר הקדוש, כל התורה עומדת על זה. כי אבא ואמא זה קודש המריח ומשכיבתי, אומר הזוהר. וכל השפע שיורד לילד זה בזכות מתי? שהוא מכבד את אבא ואת אמא. אם הוא בז להם, הוא חותך את הצינור של השפע. לכן תהיה סבלני, אבא אומר לך, מדבר איתך, תעמוד. תשמע, תקשיב. לא ישר להתפרד. לא ישר להתפרץ. זה חמור. יום יבוא, אתה תשטוף מצבה של אבא. תגיד איזה אבא היה לי. כאשר איזה תלמיד אמר לי, הרב, אתה יודע מה החלום שלי? שתבוא איתי לבית הגברות להשתוף את המצבה של אבא. אמרתי לו, זה החלום שלך? אני בא. אמר לי, הרב, בעוד כמה ימים זה ההזכרה, אני רוצה שתבוא איתי, זה החלום שלי. אני רוצה להביא אותך לאבא שלי לקבר. שתגיד פסוקים, תגיד משניות, תגיד את הקדיש, תגיד את כל מה שצריך שתעורר את האנשים קצת לתשובה. אחים יקרים, יש אמתי בשמיים בורא עולם. זה היה בבית העלמין בשפריצק בחיפה. שוטפים את המצבה, והילד בוכה. גבר, מה זה ילד? 24. בוכה. אומר לי הרב, איזה אבא היה לי. אתה לא מבין איזה אבא היה לי. וכמה ציירתי אותו. אם הייתי יכול להוציא אותו מהקבר, לנשק לו את הרגליים. הייתי מנשק לו את הרגליים. ואחד האיסורים הכי קשים בתורה, זה שהאדם מזלזל בהורים. צריך להיזהר מאוד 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 להיות סבלני להורים. אם המדברת שתוק, תשמע מה שהיא אומרת. עלי בדמת, עלי בדמת, אומר הזוהר, אני אומר לכם את זה הורים לדמות. אני יודע מה זה הורים, אני יודע מה זה בשמיים. השם נתן לי את זה בבית של מעלה. אני יודע מה זה. עיקר האש בשמיים. תדעו לכם, אדם יכול להיות חסום כל החיים, כל החיים. כי אבא שלו הוריד דמעה. כי אמא שלו הורידה דמעה. ולכאורה אדם רואה את אבא שלו חזק. אבל הוא לא יודע כמה בנפש אבא לוקח ללב. כשהוא ברכב, נמצא לבד, הדמעות זולגות. ויש צער. וצריך מאוד להיזהר מהצער הזה. כי הזוהר הקדוש אומר, מילה אחת שאמא אומרת לבן, או אבא אומר לבן, יכול להיות שהילד לא יתחתן לעולם.
יכול להיות שהפרנסה לא תגיע אליו לעולם. יכול להיות שהבריאות חס ושלום, חס ושלום לא עלינו לא עליכם. וכל זה למה? בגלל דמעה של אבא. בגלל צער של אבא. ואיזה צער זה להורים שלא מכבדים אותם, לא עלינו לא עליכם. אי אפשר לתאר ולשאר את הכאב הזה. אבא שלי לא פה, אבא שלי בשמיים. אבא שלי זכרונו לברכה נפטר. אני יכול להגיד לכם שיש לי חתכים בידיים, שמתי בשמיים, מהכבוד שעשיתי לאבא. והייתי שמח בדם הזה. כי כשהייתי מדבר עם אבא, הייתי מדבר איתו, מוריד קצת העיניים, ולא מסתכל לו בעיניים. כך כתוב בהלכה, זה חובה. אסור להסתכל לאבא בעיניים. אסור, הלכה בשולחן ערוך. איש אמו ואביו תיראם. מצווה נראו מההורים. אחת מההלכות שאני אראה מאבא ואמא, אני לא מסתכל להם בעיניים. מסתכל לאמא פה בסנטר. מסתכל עליו בסנטר. נראות לו, אני מכבד אותו. אני לא מתעלם ממנו, אבל אני קצת משפיל מבט מהכבוד שלי לאבא. ואני קצת משפיל מבט. וסיימתי לדבר עם אבא, אני לא נותן לו גב ואני הולך. הייתי הולך אחורה. הייתי הולך אחורה, עד שיש איזה קיר בטון, הייתי נכנס, אבא כבר לא ראיתי אותי הולך. בסובב נותן גב. והרבה פעמים שלחתי אחורה, נפלתי גם. וכשנפלתי, עדפתי את זה בידיים. כשעדפתי את זה בידיים, היו סמוכיות בידיים, וחתכתי את הידיים. ושמחתי עם הדם הזה. ריבונו של עולם, זה דם של מצווה. זה דם של כיבוד הורים. זה דבר אדיר שאדם מכבד את ההורים שלו, יזכה לילדים שיכבדו אותו. זה מידה כנגד מידה, תזכרו את הדבר הזה. איך כותב הפלא יועץ? הפלא יועץ עליו השלום אומר, עזוב רגע עולם הבא והעונש, והגיהנם, וכף הכלא, וכל הדברים הקשים שאוהבים על האדם אם הוא לא מכבד את ההורים. עזוב רגע את זה. אומר הרב, גם החיים של האדם אינם חיים. מצער הזה של אמא הוא ילך כל החיים. היא לא נרדמת בלילה. אבא אוהב אותך, אבא רוצה שתעשה דרך טובה. נותן לך עצות של חיים. עצות חשובות. ואדם שם פס ודורס. הזוהר הקדוש אומר, מי שלא מכבד את ההורים שלו, חס ושלום, אין לו חלק בעולמות העליונים. הנשמה שלו נזרקת לבחוץ. בז לבנים, בז לאבות. כאילו הוא לא מכבד את אברהם, יצחק ויעקב. והוא לא מכבד את מי שאמר והיה העולם. אין פה הרבה זמן להסביר לכם על כיבוד הורים. כי זה שני כרכים לערך, כן? לערך ככה. בילקוט יוסף. ילקוט יוסף, אתם רואים את הספר הזה? זה שני כרכים כאלו מה זה לכבד את ההורים. אבל אני יכול לקפל לכם את זה בשני... שני שורות. שני שורות אני מקפל לכם את כל כיבוד הורים. תחשוב עכשיו, אתם יודעים, רבנו עובדיה עליו השלום היה נמצא ברחוב הקבלן, 45 בארנוף, בירושלים. אי אפשר לבוא לשבת, לשמוע דרשה מהרב, כל מוצא שבת הרב עושה דרשה. כשהרב היה לו שמש, כשהרב היה יושב, אז השמש היה מכניס את הכיסא לאט לאט, ובדיוק עם הצורת הישיבה של הרב. כשהרב היה קם, השמש היה רץ לכיסא, ומושך את הכיסא לאט לאט שהרב לא הרגיש. הרב יושב, מכניס לו את הכיסא, מוציא לו את הכיסא. הרב מצייץ רק משהו, כבר הוא רץ, מביא לו. כל פעם הוא היה נוגע בתה, בתה של מרן. היה לו כוס תה, תמיד לידו, והתה לא חם ולא קר, פושר. ברגע שזה מתקרב הוא מחליף לו. דואג לו שזה יהיה בדיוק מדויק, כשמרן ירצה את השלוק, זה יתאים לו בדיוק. וכל מה שהוא יצייץ, הוא כבר רץ ועושה. עכשיו נגיד אני נותן לנועם להיכנס לחדר של הרב עובדיה. הנועם? חלום. חלום. בוא תשמע שהחלום שלך מתגשם פה עכשיו. בעזרת השם יתברך. נגיד שאני נותן לנועם עכשיו להיכנס לחדר של הרב עובדיה. לחדר של הבבא סאלי הקדוש. ושעה אחת, נועם, יש לך להיות ליד מרן ולכבד אותו. איך תיזהר בכבודו? איך תדבר אליו? אין דברים כאלה. כל מה שירצה אני רץ. כל מה שיצייץ אני רץ. אין דברים כאלה. נועם היקר, תקשיב טוב. את אותה שעה אצל מרן. ככה אצל ההורים כל החיים. את אותה שעה שהיית מכבד את מרן, אני בדאמת לקפל לכם את השני כרכים האלו בילקוט יוסף. אתם רואים את הקרח הזה? שני כרכים בילקוט יוסף כיבוד הורים.
מה מותר, מה אסור, התחתנת, אשתך אומרת, אבא אומר, ללכת שבת, היא לא רוצה, הוא רוצה, אבא רוצה סנדק, היא רוצה שאבא שלה, כיבוד אומרים כל כך הרבה הלכות, מה מותר, מה אסור? אתה רוצה לי באמת לדעת את שני הכרכים האלו ברגל אחת? איך אמר רבי עקיבא לאותו גר? ואהבת לרעך כמוך. הוא הפך את מה שהלל אמר. מה הלל אמר לאותו גר? אמר לו אחד בא גר, אמר להלל, אמר לו גיירני. אמר לו מדסני הלך לחברך לתעביד. מה ששנוי עליך לחברך אל תעשה. רבי עקיבא מה אמר? ואהבת לרעך כמוך. למה הלל הפך לגוי? למה הוא הפך לו את הלשון? תגיד לו, ואהבת לרעך כמוך. למה הוא הפך את זה ואמר לו, מנדסני הלך לחברך לתעביד? הוא בא אליו מצד הרע, הוא בא אליו. רבי עקיבא אמר, מצד הטוב, תעשה טוב, ואהבת לך כמוך. הלל אמר, מנדסני הלך לתעביד. כי גוי לא יודע מה זה לעשות טוב. טוב באמת. יהודי יודע איך מטיבים, גם כשמחזירים לי רע, אני יודע לקבל את זה באהבה ולהגיד, הוא לא מבין, אין לו דעת להבין עכשיו מה שהוא עשה. אתה רוצה לעשות כל כך טוב לאדם, אתה עוזר לו, מביא לו, דואג לו, פתאום הוא עכשיו. אתה לא פועד במצווה, אתה מבין שעשית טוב. אתה אומר מסכן, הוא לא מבין את זה. אז אותו דבר, אנחנו עם ישראל לא בועטים במצוות. תזכרו את הנקודה הזאת. נועם היקר, את אותה שעה הזאת, אני בדמת, כל אחד תזכרו טוב טוב, את אותה שעה אצל מרן, אצל אמא ואבא, כל החיים. זה האמת. עד כדי כך זה חמור וזה אמת, שהרב עובדיה כותב, ואם הבן לא יודע לכבד את האבא, שהילד לא נזהר בכבוד הורים, עדיף לו שלא יגור עם האבא. כי אם הוא לא נזהר, הוא יעבור איסורים קשים שהוא יצטרך לתת הדין בשמיים. אבל ודאי הרב ממליץ שאדם יכבד את ההורים שלו ויזכה לשרתם. אמא שלי שתחיה היא חיה. ואני בא אליה, ואני אומר לכם את האמת. אני מרגיש נועה, השם עדי בשמיים בורא עולם. זה לא לדרשה. זה מציאות, אני חי את זה, אני נושב את זה. אני מרגיש גיהינה פתוחה מתחתיי. אני אומר לכם, שלא לפגוע בה, שלא לצער אותה. היא מגישה לי לאכול, אני רוצה לקחת מהמטבח להביא. היא אומרת לי, תשב חיים שלי, תשב כפרה עליך, תשב. אחרי שאני רואה אותך, עד שזה. ואני עומד, ועוד פעם, תשב חיים שלי, הכל בסדר חיים שלי, תשב. היא אומרת משהו, אני מקשיב לה. קיבלתי טלפון, אני לא יכול לענות. אני לא יכול לענות, סור. אבא מדבר איתי, אני לא יכול לענות לטלפון בזמן שאבא מדבר איתי. כיבוד הורים, רבותיי, זה כל התורה כולה. רמב"ם קורא לחמורה שבחמורות. מה זה מכבד את אמא? מה זה מכבד את אבא? לא נצייר אותם. כי הדין הזה יהיה קשה בשמיים. וזה אחד הדברים שמעכבים מאוד לאדם. התקשרה אל האישה בת 50 מירושלים. אמרה לי, הרב, שמעתי את הדרשה שלך על כיבוד הורים. אני חושבת שאני חייבת לסגור מעגל. דיברתי מה התיקון של זה, אם אבא נפטר, לא עלינו, לא עליכם, תזכו לחיים טובים, אמן. אז מה אישה, מה הילדה, מה הבן צריך לעשות? לקחת 10 אנשים, שומרי שבת, ללכת על הקבר של אבא או אמא, ונגיד, חטאתי לאלוקי ישראל, ולאבא שלי שקבעו פה. והרי אני מתחרט חרטה גמורה, והרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, אבא, תסלח לי, אבא, תסלח לי, שמביאים עניין, הנשמה יורדת והיא יושבת על הקבר. יש בזה עניין גדול מאוד. לכן כל אדם יהיה פיקח, לכן צבא, מה הוא רוצה שיעשו לו שהוא ייפטר? אין תאריך לאף אחד. יכתוב סעיף, תתקשרו לרב פלוני, שיעשה לי תיקון נפטרים, כי כל אדם קשור לאיזה רב. והרב הזה כמובן יראה שמיים, שהוא התחת אלוקים, יעשה סעיף בצבא. רב פלוני עושה לי את כל השבוע, את כל השבעה. את כל השבעה דברי תורה, תיקונים כל הלב, יביא לי 10 על הקבר, שישבו על הקבר וילמדו תורה. שינצל מחיבוד הקבר, מדין הקבר. שיהיה לו תיקון, ויהיה לו הקלה בדין.
ואת החודש, ואת הקדיש כל השנה, ואני רוצה שיעשו לי ספר תורה, יחד את זה סכום מסוים, זה רק לו. אם הוא פיקח, אם הוא לא פיקח, הוא יישאר ערום. אני הייתי בבתים שהורים ישאירו מיליונים. אמרתי להם, בוא נעשה ספר תורה לאבא. אמרו לי, לא. הנה, עשינו. סתכל שם הרב, לא אשכח את זה לא מעולמים. ג'יפי מרצדסי בחוץ, שמתי בשמיים בור העולם. M.W. דברים חדשים, 740 רכבים, הכל חדש, אופנועי ים, אבא נתן להם הכל. בתים, וילות. זה היה במוצקין הצעירה שם בקריות. מוצקין הצעירה שם, זה מקום חדש כזה מפואר שעשו שם ככה וכו' וכו'. ואבא נפטר, אני לא אשכח את זה לעולם. אמרו לי הרב, תסתכל, הסתכלתי, ראיתי 4-5 חומשים. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, אחים יקרים. אני בכיתי, אני אומר לכם, בכיתי. כי אני יודע כמה אבא צריך את זה, כמה הנשמה צריכה את זה. הוא עשה את הטעות של החיים שלו, השאיר להם מפעל של אלומיניום וזכוכית. הם עובדים, זה מיליונים, זה מפעלים שהם גלגלים מיליונים, השאיר להם עולם. התחתנתי לספר תורה, זה אפילו לא מעשר, תגידו אתם נורמליים, אפילו לא מעשר. בוא נעשה ספר תורה, בוא נעשה משהו לילוי נשמתו, נבנה לו איזה אחד, נעשה משהו של ספרים של לימוד. אמרו לי הרב, תסתכל, הסתכלתי לשולחן בפינה, לא אשכח את זה לעולמי עולמים. שמתי בשמיים בורא עולם. ראיתי 4 חומשים, ועוד איזה 5 תהילים, ועוד איזה 12 סידורים. היה מנחה ערבית, היה שחרית, אמרו לי, הנה, עשינו לי משבת אבא. זהו. הרב, תדבר איתנו בהמשך, נראה מה נעשה. אתם חושבים שהם עשו משהו? נגמר הסיפור. זהו זה. אדם יהיה חכם, יהיה פיקח, צבא, לנשמה שלי לדרך. הדרך ארוכה. הדרך ארוכה צריך הרבה הרבה המתקת הדין. צריך אברכים שישבו כל לילה על הקבר. אני בדמת, כל אדם שהוא חכם, פיקח, ישיבה, כל לילה מניין שישבו על הקבר. אני לא נשאר שם לבד. אני רוצה לבוא לבורא עולם עם מניין. כל לילה מניין, כל לילה, מדוע עד הבוקר. בבוקר מתחיל חסד, נהיה חסד בעולם. הלילה זה דין, הנשמה עוברת דברים קשים מאוד, קשים מאוד. אני אומר לכם, אני לומד את הדברים, אני בוכה. אני בוכה ממה שאני לומד. מה שהנשמה עוברת, עד כדי כך שלחתי אנשים לבית הקברות, שמו את הראש על הקבר, ושמו חיבו את הקבר מתוך הקבר. בום, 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 גם מרחובות, גם מנהריה, גם מבת ים, מכל מיני מקומות, אחים יקרים, אנשים הלכו ושמו את הראש על הקבר, ושמו אנשים מתוך הקבר. חי, הכל אמת חי. אז אם אבא פיקח, וכל אדם, לאו דווקא אבא, כל אדם שיש לו שכל, תזכור את היום האחרון, ואם מנני לי, מי לי. ואם תשאיר הכל לילדים, יהיה להם קשה לשחרר. אתה תהיה חכם, חלק לי, חלק לכם. כל אדם בחיים שלו, בכלל בחיים, שתלכו עד 120 שנה, שתדעו את הדבר הזה לעולם. חלק לי זה השיבה כל לילה, כל אדם פיקח. אני אומר את זה לכל יהודי שרואה את זה. תרחמו על הנשמה שלכם, זה לנצח. זה כותב הבן אישך הקדוש, באוצרות החיים, שאדם יעשה ויכין צדה לדרך, שבכל לילה 10 מניין. כמה שזה צריך, כמה שזה עולה, 10 כל לילה, תכפיל כנגד 7, כל לילה יושבים ולומדים, אתה לא תהיה לבד. התורה שהם יקיפו את הקבר וילמדו, היא תגן עליך. מה שחיסרת בחייך, תעשה במותך. בתנאי שיש מי שיעמוד אחריך. וזה צריך, בעזרת השם, להיות קשור לרב, ירא שמיים, שירא את האלוקים, רב שמבין את הדברים למטה בבור עכשיו, מה קורה בקבר, רב שיודע מה אתה צריך, בעזרת השם יתברך, רב שבאמת ירא את האלוקים, וירצה לעשות נחת רוח גדולה מאוד בשמיים לעילוי נשמת. אז הוא עושה את 7 ימים, 10 מניין, כל לילה שילמדו שם, כל הלילה, בעזרת השם קדיש, את השמן זית, שיהיה תלוק תמיד, נר של שמן זית, שמן שמור מצרות נפשנו, שומר מצרות נפשנו, שמן זית, זה מאוד חשוב. שמתם לב שכל קברי הצדיקים, תמיד יש איזה אגרטל כזה גדול, כן? קנקן גדול, ויש בו נר שמן זית, ופתילה תמיד דולקת. שיהיה נר תמיד, נר אדוני, נשמת אדם. ואת החודש, ואת הספר תורה, ואת הכל, מה שיעשו וילמדו בתוך שנה, ואת הקדיש שיגידו, ואת התיקוני נשמות, תיקון נפטרים שיעשו, כל מה שצריך זה חלק של אותו אדם.
זה לא רק משיר, אני גם לוקח איתי לנצח. זה ככה במאמר מוסגר. אחים יקרים, תזכרו את הנקודה הזאת. כבד את אביך ואת אמך. מה ההמשך? למען יאריכוני ימיך. רש"י הקדוש אומר, כבד את אביך ואת אמך. למען יאריכוני ימיך. מתוך הן אתה שומע לאו. מה הכוונה? למען יאריכוני ימיך אם תכבד, ואם לאו יקצרון. מקצרין האדם, חייו של אדם, אם הוא לא מכבד את ההורים שלו. אנשים מתים בקיצור ימים ושנים כי הם מצערים את ההורים. מפה אדם ייקח מוסר ויזכור את הנקודה הזאת. אתה רוצה להצליח בחיים, רוצה לילדים שיכבדו אותך, זה מידה כנגד מידה. תעשה נחת רוח לאבא, יבואו לך ילדים שיעשו לך נחת רוח, שתבח הבורא בכל הרמות. תזכרו את הנקודה הזאת שהיא תלווה אתכם לעולם. וזה מפתח להצלחה בחיים. זה מפתח לאושר. אושר באלף, אתה רוצה להיות מאושר? וגם בעין, פרנסה שופעת, שפע גדול. בזכות מה? בזכות כיבוד הורים. אותה אישה יקרה אמרה לי, אני לא אשכח את זה לעולם, אחים יקרים. אחר אני רוצה מניין של אברכים לבוא על הקבר של אבא. ואז היא באה על הקבר של אבא, והתחילה לבכות. והיא אמרה, חטאתי לאלוקי ישראל. ולאבא שקבור פה, ואני מקבלת עליי תשובה. חטאתי, אביתי, פשעתי. אמרנו קצת דברי תורה קדיש על ישראל, כולם אמרו מחול לך, מחול, מחול, מותר, שרוי, שרוי, מותר, מותר, מותר. אחים יקרים, היא בת 50, והיא לא התחתנה, ולא זכתה לילדים. מדי הרב, ציירתי הרבה את אבא ואת אמא, ואמא אמרה לי רצון שלא תתחתני כל החיים, על כל הרע שאת עושה לי. היא אמרה את זה, כי היא באמת צעירה אותה. היא עשתה לה צער גדול מאוד. מישהו אמר לי פעם, מה איך אבא יקלל את הילד שלו? אמרתי לו, אחי היקר, אל תדחוק אותו יותר מדי גם. אתה לא יכול לדרוך על אבא שלך ולחשוב שזהו, הכל מותר, הכל שרוי ומחול. ממש לא. אם המילה שאמרה לה היא רצון שלא תתחתני כל החיים, היא לא התחתנה. היא נשארה גלמודה. והיא בצער גדול מאוד. למה? כי היא לא זכתה לכבד. ואחד מהתיקונים שצריך לעשות חוץ מהתענית ולימוד וצדקה, מה שיש לעשות, אחד מהתיקונים זה לעלות לקבר עם עניין של שומרי שבת, והלוואי יהיו גם לומדי תורה אברכים, הלוואי, ולעשות את כל הסדר הזה, להוריד בעזרת השם נעליים, כמו אדם שפגע בקלקר באחד מקבוד של גדולי ישראל. כמו אדם שפגע, נגיד, מכבודו של מרן. פעם דיבר על הרב עובדיה. הוא לא ידע מה זה תורה. אז הוא ראה את הרב עובדיה, לא הבין למה הרב נמצא בכל ה... זה שעס, ענייני וכו'. כל העניין של הרב עובדיה זה לחזק את תלמודי תורה, גנים, את הישיבות, לחזק את התורה הקדושה. זה מה שהרב עובדיה רצה. מה הוא רצה? מה הוא רצה? כסף? הרב הראשי מולטי מיליארדר. חסר לו משהו? לא חסר לו כלום. הנוסע לרכב של 2-3 מיליון. כולו ממוגן. היו רבים עשירי עולם יקנה לו יותר אותו ממוגן. כל שנה מחליפים את הרכב. הרב בכלל לא רוצה את זה בכלל. זה לא מדבר עליו בכלל. הרב לא יודע איך נראה 5 שקל. הוא לא נגע, הוא לא התעסק עם זה בכלל. הרב ישב ולמד וכתב הלכות פסקים והיה עוסק בתורה. אין רובד בתורה שהוא לא כתב. מה שלא תגיד, איזה הלכה? בקידושים, בגיטים, שבת, ברכות, אבלות, ספר תורה, ברית מילה, מה שאתה רוצה, תגיד מה שאתה רוצה, שחיטה, מילה, ספרות סתם, הכל הוא דיבר. הוא היה בקיא בכל התורה כולה. ויש אנשים שטעו במרן, והם צריכים לעשות תשובה כי אין להם חלק לעולם הבא. הם אמרו, הרב עובדיה, הרב הזה, הרב הזה, ודיברו גבוה גבוה ולא ידעו מטרותיו. שאם לא היה שם איזה יתד בתוך מלכות הרישה הזאת, להוציא יקר מזולל, להחזיק את הישיבות, הכוללים, את התלמידים, את הדיינים, כל מקום שיש בדין זה הרב עובדיה. כל בתי הדין בארץ, הספרדים, הכל זה מרן. מי בנה? מי עשה את כל זה? כל הגנים ותלמוד התורה וכל מה שיש שם בארץ, זה הכל מרן. הוא הזריע את הכל. מכוח שהוא השתדל שיהיה ממון להזרים ולהחיות את הליבות נתקעים של עם ישראל. פתאום עומד איזה אדם אחד, לא מבין מה זה מרן, הוא אומר הרב עובדיה, הרב עובדיה.
דבר גבוה גבוה. וצריך מאוד להיזהר שמי שמדבר על חכמים הוא מאבד את העולם הבא שלו, והדין שלו קשה מאוד. אז בא לאיזה יהודי בדרשה ששמע את הדברים הללו, ואמר לי הרב מחילה, ברוך השם שבאתי לשמוע דברי תורה הרב, ברוך השם שבאתי לדרשה הזאת. זה אני הרב, אתה דיברת על ההוא והוא, זה אני. אני דיברתי על הרב עובדיה, מה אני עושה? אמרתי לו, תעלה לקבר בסנהדריה, תבוא לציון, מוצא שבת אני מעביר שם שיעור קבוע, כל מוצא שבת, קבוע יש שיעור, דרך אגב, במאמר מוסגר שתדעו, פעם יהיה לכם ככה, יש רכב, חברים, עניינים, מוצא שבת 10:30, רבע ל-11, תבואו לציון, שעתיים וחצי, הנהגות של מרן, איך הוא המתנהג, איך הוא המתפלל, איך הוא הלומד, מה הוא עשה, איך עשה, מה זה כוח הלא, התורה הקדושה, כל דבר, לומדים שם חזק מאוד על הציון הקדוש, וזוכים לאור גדול, הרבה באים מכל הארץ, מכל הארץ באים לציון, יושבים שעתיים וחצי, יש כאלה באים לחצי שעה, יש כאלה באים לשעה, אבל יושבים שם, אני אומר לכם, עשרות, 70, 80, בלי עין הרע בן פורת יוסף, יושבים ולומדים שם שעתיים וחצי כל מוצאש, בלי עין הרע. אז אמרתי לו, תבוא לשם, תוריד נעליים, תעמוד יחף על הקבר של מרן, ותגיד, חטאתי, אביתי, פשעתי, ריבונו של עולם. חטאתי, אביתי, פשעתי, ריבונו של עולם, ופגעתי במרן בראשון לציון, בגדול הדור, שלא הרחתי את התורה ולא ידעתי מי הוא בכלל, ולא ידעתי שההלכה כמותו בכל מקום, ולך בית כנסת בכל יום בארץ, שהספרים שלו לא נמצאים שם ולומדים את התורה שלו, הוא חי וקיים. ודיברתי גבוה גבוה על מרן, על כבודה של תורה. דיברתי על הקדוש ברוך הוא, כולם מדבר על דברי החכמים, כאילו מכניס עין, כאילו מכניס אצבע בעין של בורא עולם. תראו מה אומרת הגמרא, כל הבז לחכמים, לגדולי ישראל, כאילו מכניס אצבע בעין של הקדוש ברוך הוא, שאין לו מחילה ואין לו רפואה, חס ושלום. אין לו מחילה ואין לו רפואה, אז מה אדם עושה? אלא אם כן יעשה תשובה. עכשיו הרב נפטר, אני לא יודע לאן לבוא. בתקופה שהוא היה חי, היה איזה רב בחולון שדיבר עליו, ברחובות, סליחה, דיבר על מרן. דיבר עליו, ולא עלינו לא עליכם, הוא חלה במחלת הסרטן. הוא דיבר עליו דברים קשים. איך מרן בא, איך הוא פוסק, איך הוא עושה. אמרו לו, לאט לאט, יש דרך לתורה. וגם כשאתה חולק, ואתה לא מסכים, אתה אומר, מחילה מכבוד כתר, כתר, כבוד תורתו, אני חושב, אני יודעת אישה לבגימל דלת, ובצורה מכובדת, בלי לפגוע בכבודו. יש דרך. והוא חלה במחלה, והוא היה על סף מוות, ואמרו לו, לך למרן, לך תבקש, סליחה, לך למרן, אני יודע את זה מקרוב, את הדבר הזה שלא נדע לעולם, חבלה נצלם, לך למרן, בקש סליחה. והלכו ביקשו סליחה בשמו, אפילו לא יכל להגיע למרן, במצב שהוא נמצא בו, אחד מבני הבית עליו ביקש סליחה, מרן אמר, מחול, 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 איש עם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, מי שברך בירך אותו, והבן אדם התרפא. שם ידיד בשמיים בורא עולם, לא בן אדם אחד. אתם יודעים כמה חולקים על מרן? אחד במגדל העמק, כשהבת שלו הייתה חולה, אמרו לו הולך למרן. עד שהוא לא הולך למרן, היא לא התרפא. אם הוא לא היה הולך מתעקש, היה קובר אותה גם. רחמנא ליצלן. לכן אותו דבר על ההורים, מי שלא כיבד את ההורים צריך להוריד את הנעליים, את הגרביים, לעמוד יחף על הקבר, ולהגיד, חטאתי לאלוקי השמיים, וחטאתי לאבא שלי הקבור פה, או לאמא, לא עלינו לא עליכם, או לרב, הרב פלוני, אם פגם וקלקל, חס ושלום בכבודו של הרב, אדם יעשה תשובה. כי אם אדם לא יעשה תשובה, חס ושלום, זה יחסום לו את המזל כל החיים שלו. ולכן כל אחד יעשה בדק בית עם עצמו, שלא נגיע לראש השנה ליום הדין, עם דינים כאלו קשים, חס ושלום, שאדם צייר את ההורים ולא עשה תשובה. הלכה בשולחן ארוך, כשאני רואה את אבא שלי, אני מנשק לו את היד. שאומרים, אני מנשק לו את היד. מה אני מנשק לו את היד? אמרתי לו, מה יש לך, תסביך לשק לאבא שלך את היד? לא הבנתי. היה ככה וככה. נשק לאבא את היד, אבי מורי. אבי מורי, יותר את ראשי, חיים שלי. נשק לאבא את היד. מה צדיק? חס ושלום, לא עלינו לא עליכם. הוא אמר, אם חס ושלום, גם אם אבא כופר בתורה, אז גם אם אבא כופר בתורה, אדם מחויב לכבד אותו, לא לצייר אותו. כמובן שאין לשמוע לדברים של כפירה, בוא תניק את האור בשבת.
איש אמו ואביו תיראו, וכשבתותיי תשמורו. גם שציוויתי על כיבוד הורים, תיזהר, אם ההורים סותרים את התורה, אז דרכי הדרכי נועם, במחילה, בנשק די אדם, אני לא יכול, חיים שלי, אני לא יכול לעשות את זה, בורא עולם ציווה עליי. אבל כל שכן שאבא שומר תורה במצוות, ואבא מכבד את התורה. כל שכן, כמה צריך להיזהר, לנשק לאמא את היד, כל ערב שבת, לפני שאתה יוצא לבית כנסת, הצדיק חוזר עם המחילה, לפני שאתה יוצא מחילה, עם הסליחה על כל השבוע, אולי פגמתי, אולי ציירתי, בין איש בין אישה, אין הבדל. בת ישראל הולכת לאמא, אמא סליחה על הכל, כל השבוע, זה הכל איסורי תורה, אין משחקים. כל איסור, אמא מצטערת שתי חזיר, אין, על המקום! אין לה ללכת, אתה על המקום נשאר באיסור. מנשק לאמא את היד, אבא מנשק לו את היד, אבא סליחה, אמא סליחה, השתבח שמו בורא עולם. וככה מכבד את ההורים, השתבח שמו בורא עולם, זה אחד הנקודות, אני קורא לזה מאסטר. אתם יודעים מה זה מאסטר? מאסטר, מה זה מאסטר צדיק? אה? מאסטר פותח את כל הדלתות. מאסטר זה מפתח שפותח את הכל. מפתח כל. אה? מפתח כל. אני אומר, כיבוד הורים, זה מאסטר. אתה רוצה לפתוח את השערים? זה מאסטר. בעזרת השם יתברך. אחים יקרים, אני רוצה פה עכשיו, בעזרת השם יתברך, להדגים לכם את עניין הנחת תפילין. ואיך מתעטפים בציצית? פעם אחת שנלמד את זה כמו שצריך. כי הרבה אנשים שואלים, הרבה אנשים קובעים לי, שולחים לי בהודעה, הרב, אני מתעטף טוב. הרב, אני עושה טוב. שכה נו. שכה, שמשמור עליך. איי, איי, איי. שמשמור עליך. זכית, תודה לבורא עולם. נו, עכשיו כל דבר קטן שזה, זה הנחת תפילין. שכה ככה, הנחתי תפילין. עשיתי משהו לאבא? אבא אמר, איך השם תזכרי? אילי יקר, אילי אבא אומר עכשיו, אילי תוריד את זה אליי. אתה מוריד את זה אילי? זה כמו שאני הולך את התפילין. הזכרו רק, שתדעו, אין משחקים. אבא אמר תוריד את הזבל, זה כמו להניח תפילין. בדיוק. אני אומר, כן, זה דאורייתא. אני אומר, לשם ייחוד קודשה בריחוש חילתא, הרי אני בא לקיים מצוות כיבוד הורים. במה? בזה שאני זורק את הזבל, הפח. אני עושה לאבא נחת בלב שהזבל לא יישאר בבית. ואני שומע למה שהוא אמר, אז זה כמו להניח תפילין. ואידך פירוש הזיל גמור, אמר לו, כמו שאתה שעה אחת לפני מרן, ככה כל החיים לפני מרן. ואשריך תקיים את כל ההלכות, בעזרת השם יתברך ותרבו נחת לעולם אמן. אז בעזרת השם יתברך, אחים יקרים, אתם יודעים, שהבן איש חי כותב, שאם אדם לא מכוון במצווה ציצית, בסדר? נגיד, התעטף, עשה הכל, לא כיוון במצווה ציצית, אז הוא כמו חמור שיש עליו מוקף. ראיתם חמור עם מוקף? לא ראיתם חמור מוקף? סוס עם מוקף ראית? זה כן, נכון סוס. הבן איש חי תפס רק חמור, אתה חושב את החמור שהוא פחות דרגה נמוכה מהסוס. הצדיק? תמיד, אז מה? לא רוצה להיות חמור עם מוקף. אז הציצית היא לא מוקף. צריך להבין למה מתעטפים בציצית? למה שמים ציצית קטן? מאוד חשוב שיהיה עלינו, עליכם, בעזרת השם יתברך, מצוות ציצית. כן? הנה הציצית שלי. אתם רואים את הציצית? סייעתא דשמיא. לא חייב תכלת. פשוט איזה תלמיד שלי, צדיק, הוא השתדל בזה. אמר לי הרב, אני רוצה שזה יהיה תתעטף בת, אז תקיים אותה. בסדר, חזק וברוך. אבל לא חייב תכלת, שתדעו. בסדר? ציצית. מצוות עשה מן התורה, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני. שקולה מצוות ציצית כנגד כל התורה כולה. וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני. שקולה, גמרא בן דרים, בדף כ"ה, שקולה מצוות ציצית כנגד כל התורה כולה. קיימת את זה, זה עליך? אתה מקיים את כל התורה. כל רגע ורגע שזה עליך, לנצח. זה המדהים של בורא עולם, קומתה, שמת בצבא? את הנשק, המטטה הזה, את ה-M16, העציץ, הרבה היום משתמשים בו, גם לוחצים בזמן שצריך ללחוץ, גם לא לוחצים. עזוב שזה שם משהו ירחם, כי לא נותנים להם לעשות מה שצריך לעשות. זה אתם רואים את הלינץ', ראיתם את הלינץ' בשמואל הנביא? שני יהודים נופלים דגל של ישראל, קופצים עליהם אולי איזה 40 ערבים, פוצצים אותם, שתי יהודים, 40 ערבים קופצים עליהם, פוצצים אותם, באים חיילים, במקום לעשות להם תיקון עונג שבת,
שאיך הם עושים את זה ליהודים ככה במדינה שלנו, וכלום, רק מפרידים. באו החיילות, החיילים, החיילים, תאמין, עם הרשימה, כן, אז זה מעמלק, אנחנו לא על החיילים חס ושלום, חיילים צדיקים, שמשמור עליהם, שום הם חיילות. תאמין, כמו שיהיו חיילים, והיו גברים, מתי שצריך פוצץ את האינדיאני ולתת להם בראש, כמו שצריך, לתת בראש, תראו איזה עזות, עומדים אולי איזה 6-7-8 חיילים, שקים, שכפצים, הכל, עומדים, והערבים ליד החיילים מתרוצצים שתי יהודים. פצצות, תבינו, היהודי קם, הפנים שלו מלאו דם, מלאו דם. החוצה שלו קרוב מלאו דם, והחיילים הפרידו. הם רק הפרידו. איפה יש דבר כזה? באיזה מדינה זה קיים? שמשרוף את זרע ישמעאל, אמן. אמן ואמן, כן ירצון, את כל המחבלים, כן? את כל אויבי ישראל. אלה שרוצים רע, מי שרוצה טוב, שברא עולם ייתן לו טוב. מי שרוצה את הרע, שברא עולם ינתק לו את הראש מהגוף, אמן. עם ישראל כאלו צדיקים. יש מדינה כזאת בעולם, עזה מפרנסים את עזה. מיליונים, מיליונים, מיליונים על גבי מיליונים, אם לא מיליארדים בסופו של יום. נותנים למחבלים, הם באים עלינו. תוריד את השאלתר רגע, תוריד את השאלתר, תעצור, תעשה להם שם קצת חושך, שיבינו קצת במה מדובר. לא, מה פתאום, יש עם כזה? אין עם כזה. אבל זה מאוד חשוב שיהיה חוק מוות למחבלים. מאוד חשוב, מאוד. שערבי שיחזיק את הנשק ביד, שידע שנתקים לו את הראש מהגוף. חייב שזה יהיה. וזה לגיטימי וזה פשוט מאוד. וזה דזה אלף בית. ויהי רצון שככה יהיה, אמן. לא להחזיק אותם ולהכיל אותם, להביא אותם לבתי מלונות. תואר ראשון, תואר שני. עם אח שימם. אז זה ככה במאמר מוסגר. מה צדיק? מפרגים, עם אח שימם. בקיצור, אחים יקרים, וזה ידוע שאם יעשו מה שצריך, אז כבר לא מחבלים. אתם מבינים את זה, נכון? אם ערבי שיוצא ובין שהוא ימות, הוא לא יבוא לבית מלון, והמשפחה יקפלו אותם, יזרקו אותם לעזה אחרי הגדרות, והבית יפרקו, ויעשו כמה מהלכים חשובים, אין מחבלים! לא ימותו יהודים יותר, אתם מבינים את זה? אתה יודע איפה הם הולכים למעלה, הם בטוחים שהם הולכים 72, אתה יודע מה? 72, חכים, 72 לאחריקה. בתל אביב אחד, פיגוע עלה, בעל שאלה פה 72 בתולות שלו, קיבל 72 בתולים, אמרו לו ככה זה בתל אביב. ירחם השם, כבוד הרב. נזכה כולנו לתשובה שלמה, אמן. אנחנו הולכים עם המלך בקדושה, בטהרה, רק עם השם יתברך. ובוודאי שהתורה היא הגון למגנה ועצול למצלה, לנצח את כל המלחמות ולמחות את זרע עמלק בעזרת השם יתברך, אמן. אז אני רוצה, אריאל היקר, אנחנו נדגים את זה עליך, אפשר? בוא צדיק, בוא. בוא, בוא צדיק, בוא. בעזרת השם יתברך. אני רוצה להראות לכם איך בעזרת השם יתברך מתעטפים בציצית. ומה צריך לכוון? מי שיכול להגיד לשם ייחוד זה דבר חשוב, דבר גדול, דבר אדיר. לשם ייחוד, זה ימצא בסידורים. לפני שאתה מניח, מתעטף בציצית, כתוב לשם ייחוד קדשה ברכוש. חיתם, תחילו, אורחים, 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 לא עובדה שמותיר אותם אתם בדבר אתם, חודי השם לשם כל ישראל. אבל אני בא לקיים מצוות ציצית, תעטף בציצית, כמו שכתוב בתורה, דבר מישראל, ועשו להם ציצית וכו' וכו'. והרי אני מכוון לפתור גם תלית קטן שעליי, לתקן את שורשם, ויהי נועם, אדוני, אלוהינו עלינו. יש לשם ייחוד לפני המצווה. אם אתה אומר את זה, זה מאוד חשוב. מה מעלה? מה השגנו בלשם ייחוד? תבינו כמה זה חשוב. שנכשלת בעבירות, שהעבירות בורות מלאכי חבלה. אתה עושה עכשיו מצווה, הם רוצים לאכול לך את המצווה, שלא יהיה לך ישוע. במצווה יהיה לך ישוע. אם נגזר לך איזה רעה, המצווה תגן עליך. מתי? שהעבירה לא לקחה לך את המצווה. כי נבראים מזה, או עבירות או מצוות. בעבירות נבראים משחיתים, במצוות מלאכי השרת. אז אם עשית דבר טוב, אז הדבר הטוב הזה יגן עליך. עכשיו, אין אדם גם שלא עושה שטויות גם. אז מה לעשות? להינצל מהמלאכים הרעים? להגיד לשם ייחוד. זה מאוד חשוב. מאוד חשוב. כמה זמן לוקח להגיד לשם ייחוד, נועם? חצי דקה פחות. חצי דקה פחות, אשריך. חצי דקה פחות להגיד לשם ייחוד, זה מאוד חשוב. מי שיכול לבן איש חי מזהיר על זה מאוד. והבן איש חי אומר, כל מצווה שאתה תגיד לשם ייחוד עליה, היא לא תאבד ממך לעולם.
לידור, אתה אומר לשם איכות לפני מצוות? שלך. כל מצווה שאתה תעשה, ותגיד לשם איכות, תזכרו, היא לא תאבד ממך לעולם. וזה דבר גדול, זה הבטחה של הזוהר הקדוש. איפה יש לי את זה בסידור? צדיק בכל סידור. שמשמור עליך, בוא תלך לסידור, בציצית הכי יקר, אתה רואה איפה שכתוב להתעדה בציצית? תסתכל, רגע לפני, תראה איזה קטע קטן לשם איכות. בכל עבודת השם, איש מצליח, עוד יוסף חי, כל הסידורים בדרך כלל הביאו את זה. אותו דבר תפילים, אותו דבר בקעת המזון, כל דבר לשם איכות של נטילת ידיים, בליל שבת קודש, יש את הלשם איכות שם, מהבן נשחל. זה מאוד מאוד חשוב. רבותיי, להחזיק את זה חזק, יהיה לכם אור עולם, אור גדול, בעזרת השם יתברך. אז אריאל היקר, בעזרת השם יתברך, יראה לנו איך מתעטפים בציצית, ואני בעזרת השם איתו, איתכם, נסביר ונראה את הדברים, בעזרת השם יתברך, השם עליכם תחיו לעולם, ויגן עליכם אלף המגן לעולם אמן. אז אריאל לוקח את הציצית, בעזרת השם, תראה לנו איך אתה אוסף אותה לפני זה, איך אוספים את הציצית. בעזרת השם יתברך, צלם אותי רגע שנייה אחת, שנייה שזה יהיה כזה זריז. כן, אחים יקרים, לוקח את הציצית, אתם רואים מפה זה האתרה, מפה יש את האתרה, ועדיף לקחת את זה מלמטה. אם זה האתרה, אז אני לוקח את זה מלמטה, האתרה היא כלפי חוץ. אתם רואים האתרה למטה? כלפי חוץ. לקחתי את זה מלמטה, אוסף, כן, בצורה כזאת, אספתי, שזה יהיה באמצע, בעזרת השם יתברך. בסדר? נכון, דבר פשוט, לקחתי את הציצית. לפני שאני, בעזרת השם, לפני שאני מתעטף בציצית, אמרתי לשם איכות, בעזרת השם יתברך, אמרתי לשם איכות קודשה בריחוש, שחיתה, בסדר? נגיד, מי שממהר וקשה לו, פחות לפחות, מתחנן אליכם, לפחות, והנה עם אדוני, אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננו, והיא נועם אדוני, אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננו, פעמיים, ותלחש, תלחש את המילים, חטאתי הבאתי פשעתי, חשוב מאוד, ואז אין כתרוג בשמיים, באים לקטרג עליך לפני בורא עולם, תראה אותו! עשה תשובה, מה תראה אותו? שקט, עשה תשובה, שקט, אמר חטאתי, הבאתי פשעתי, בת ישראל, בן של מלך, אין הבדל, בן איש לאישה, אישה שרוצה להתפלל, נר שבת, תיקון הכללי, תפילה, כל דבר, ברכת המזון. לפני שאני עושה מים אחרונים, בדרך לברז, חטאתי, עליתי, פשעתי, ריבונו של עולם, תסלח לי אבא, כל אחד מה שיודע, ואתם יודעים קצת בנוסח, איך אני מתחיל את השיעורים, ככה, אבל לפי העניין, אין לך זמן, חטאתי, עליתי, פשעתי, אשריך את המלך, זוהר, קיימת את הזוהר. אספתי את הציצית, האתרה לפניי, אני בודק את החוטים, שימו לב מה אני עושה עכשיו, לקחתי בעצם את צד, אני מחזיק ככה צד ימין, צד שמאל, אני מעביר את צד שמאל לצד ימין, בזמן שאספתי, ואני ככה עובר על החוטים, אתם רואים מה אני עושה? אני יכול גם בשתי ידיים, אני אקח את הציצית פה, אני פשוט עובר על החוטים שלא הקשרים, מרן אומר שלא הקשרים, להפריד את החוטים, שולחן ערוך, וזה דבר חשוב מאוד, וזה נפסק להלכה. אתם רואים מה אני עושה עכשיו? ככה אני פותח, פותח את החוטים, עובר על החוטים לראות שאין קשרים, כמו שאמר מרן, נגיד הפרדתי, בסדר, עברתי על החוטים, ו... מה צדיק? בשבת צריך להיזהר, לא להדק, שלא יהיה קשר, כמובן, אשריך צדיק. אבל אין בעיה להפריד חוטים. הבן ישראל אומר, אם אתה תלית חדשה, לא להפריד חוטים, כי זה מתקן מנה, כי עכשיו אתה מוריד על זה כלי, אתה מתקן אותה. לא ניכנס למחלוקת, אבל בשבת גם מפריד בעדינות, אבל לא קשרים. כן, בעזרת השם יתברך. לא קשרים שלא יתיר. אסור לקשור בשבת ואסור להתיר. אבל להפריד בצורה עדינה, אין בעיה. בעזרת השם יתברך. יפה. אני מחזיק את הציצית, בסדר? ברוך אתה אדו. אלו מלך העולם. בוכתה. לא בוכתה. זה לא בוכתה. אל תברך מר, אל תבלע את הברכה. תבלע את האוכל אחי יקר, לא את הברכה. בסדר? ברוך אתה אדו. אלו מלך העולם.
אשר קידשנו במצוותיו. ואני מכוון במחשבה גם על תלית קטן שעליי, לפתור תלית, מי שיש עליו תלית קטן זה מאוד חשוב, כמו שאמרנו, ראיתם אותו וסרתם את כל מצוות אדוני, שכולם מצוות ציצית כנגד כל התורה כולה, מי שולחים ציצית עליו קטן, מקיים את כל התורה. בפרט צמר יחילים, תדאגו שזה יהיה צמר יחילים. ואני מברך, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו את הטבע ציצית. בעזרת השם יתברך, בסייעתא דשמיא, ואני מתעטף, שם את הטלית עליי, כמו שאתם רואים ככה בצורה כזאת. יש לי שני כנפות מצד ימין, שני כנפות מצד שמאל, לוקח את הימין, משליך לצד שמאל, מחכה. הילוך ארבע צעדים, 1, 2, 3, 4. אתם תראו אנשים, הם לא יודעים להתעטף. מי שלא עושה כמו שאני אומר, הוא לא עושה על פי הלכה. בסדר? אפשר לצאת בדיעבד, שאדם רק מניח אותה על הגוף, יוצא בדיעבד וכו'. אבל זה לא הלכה. מה שאני מראה לכם עכשיו, זה הלכה כתובה בספר. בסדר? שני כנפיים. מצד ימין, מה אתה שואל? הברכה, אני מברך עכשיו לטלית גדול, מברך לטלית קטן, פותר אותה בברכה. כשאתה מברך על הלחם, תמיד כשאתה מברך גם על הסלטים ועל הדג ועל העופות, נכון? אז בראש חושב על הקטן ו... בדיוק, חושב על הקטן, יודע שאני פותר גם טלית קטן שלה. בסדר? ולוקח צד ימין, וירחתי, לוקח צד ימין ומשליך ככה לצד שמאל. בסדר? מחכה כי אם הוא ארבע צעדים, אני אומר לתלמידים, תערערו וינועם. וינועם אדוני, אלוהינו עדינו. מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה דרכוניות. מי שעושה ככה, שימו למה אני עושה עכשיו, כן? מי שעושה ככה, מכסה את הפנים, לא עושה טוב. מי שעושה, אתם תראו אנשים שעושים ככה, פתיח לכם, ככה. תראו אתה עושה ככה, זה המצאה, כן? זה לא נקרא להתעטף, אלא לוקח שני כנפות, בצורה כזאת. בסדר? הילוך 400, או למטה תשאר בטל, תחכה בטל 400. במחשבה, מי נועם אדוני אלינו, עלינו מעשה ידינו כוננו, עלינו מעשה ידינו כוננו, הוא אחד. תערב, קח את הארבע השניות, על אותו מקום, לפה. בסדר? פשוט, נכון? ימין, עירתי מי נועם, הילוך 400, את השמאל גם, הילוך 400. תראו אנשים עושים ככה. עושים ככה, עזבו אותם, אל תתייחסו אליהם. תגידו להם, אשריכם ישראל, שברך אתכם, בסדר, חזק וברוך. תראו כל מיני דברים מוזרים, כשאדם לא לומד, הוא לא יודע. כל ה... ככה וככה ו... וכל מיני וכולי, תן לו להשתעשע עם הטלית, נחשם ישראל. אשריכם ישראל, בסדר? בסדר, השלום ישראל עושים מהלב. יש גם מי שאומר פה, מי שאומר שם. נדבר עכשיו מכאן לדין על הלכה שולחן ערוך, בעזרת השם יתברך. בן איש חי, מרן עובדיה, בסדר, זה העיקר להלכה. בעזרת השם יתברך. אז אמרנו עוד הפעם, לפה לקחתי צד ימין, כתף שמאל, לקחתי כתף שמאל, ככה בצורה כזאת, בעזרת השם יתברך. חיכיתי עוד ויהי נועם אחד, עוד ויהי נועם אדוני לא נועלה למעשה ידינו כוננה, למעשה ידינו כוננה ובמחשבה. ואז אני מוריד את זה. מי שמשאיר ככה, שימו לב, מי שנשאר עם הטלית ככה, אתם תראו אנשים ככה גם, כן? אתם תראו אנשים עם הטלית ככה, עם צעיף, נשארים איתה ככה, לא עשו כלום. הברכה לבטלה. הברכה לבטלה כי זה לא מכסה את הגוף. מי שישאר עם טלית ככה, זה ברכה לבטלה. גם אלה ששמים את זה עם הג'קטה למשל. כן, יש כאלה שלובשים את הג'קטה על הטלית, לא טוב. כי זה לא טלית קטן, זה טלית גדול. זה צריך להיות אור מקיף חיצוני, ולא פנימי. כן? יש לנו פנימי ויש חיצוני. בחורף, בדרך כלל אנשים קר להם, אז הם לובשים את המעיל על הטלית. לא טוב הם עושים. הם לא עושים טוב. ואני לא הודיע להם את הדבר הזה. מי שרוצה יעיין בהלכה ברורה, בעזרת השם יתברך, הוא מביא את זה בלוחות ציצית, בפנים שם את הדברים. יפה, אז אמרנו לא עושים ככה, אלא זה על הראש, ויורד על הבגד. חייב שזה על הראש? לא חייב שזה יהיה על הראש, אבל חשוב שזה יהיה על הראש. למה? כי זה נותן יראת שמיים.
אדם לא חייב. אדם קשה לו, לא רוצה, חם לו, לא יודע מה. ובעלייה לתורה. אתם רואים ככה? הנה, שמתי את זה על הגוף, בסדר? נגיד שאני עכשיו שם את זה על הראש, שמשמור עליכם. שמתי את זה, נגיד, על הראש, לוקח כנף. אתם רואים? אחד, שם פה ככה. לוקח שמאל, משאיר קצת ככה, של 30-40 סנטי, ומתעטף ככה. יהיה לי גם על הראש, וגם מאחורה, שני כנפיים קדימה, ושני כנפיים מאחורה. עכשיו אני יכול לעוף לכיסא הכבוד. שני כנפיים קדימה, שניים אחורה, חזק וברוך. בסדר? ואז אני אומר, הגעתי לפרשה בקריאת שמע, אני אוסף את הציציות, אוסף את הציציות, אוסף את מין מאחוריי, אוסף אותה, אף על פי שהרב עובדיה רק שתי ציציות, רק השתיים קדמיות. מי שמסתבך עם לאסוף אותה, אז אפשר לסמוך רק על לקחת רק את השתיים הקדמיות. אבל הטוב ביותר, בפי הזור, לקחת את ארבע הציציות, הכנפות, ארבע כנפות עולה. שם את זה פה, שימו לב, בזלת. כן, שם אותה פה. בזלת, בסדר? ככה. והגעתי לפרשה, אמרתי שמה ישראל, הגעתי לפרשייה של שקיעת שמה, של ציצית. ויאמר אדוני משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת להם, ועשו להם ציצית. על כפר ידינו לרותי אמנתנו, על ציצית הכנף, ותלת חלק, והיה לכם להסתכל בציציות, והיה לכם, כן? בזמן שאתה אומר ציצית, אתה מעביר על העיניים. ככה בצורה כזאת, מעביר את זה על העיניים. כל מי שמעביר ציציות אל עיניו, אומר רבנו הארי הקדוש, לא ינזק בעיניים ולא יהיה עיוור לעולם. תראו מה אומר רבנו הארי. מי שנזר לקיים את המצווה כמו שצריך. דבר אל בני ישראל, אמר להם, עשו להם ציצית. אל כפר ידיהם לא רודה בנתנו. אל ציצית הגנף, ותתחלם. ואל לכם לציצית. וריתם אותו, וזכרתם. את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם. ולתתורו. חיי לבבכם ואחרי עיניכם, גם האוויר על העיניים. חיי עיניכם, שאתם זונים אחריהם, למה תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, וכו' וכו'. תמיד להסתכל, ואתם תופסים את הציציות ואתם קוראים את הפרשה, תסתכלו על הציציות ותכוונו שיש בהם גם תכלת. תכלת זה שמיים, שמיים, כיסא הכבוד. ים, שמיים, שמיים, כיסא הכבוד, בית הדין הגדול והנורא של חי העולמים. יש בזה הרבה ירד שמיים. זה חשוב שאדם מסתכל בציציות, אומר הבן ישחי הקדוש, ויתאר ויצייר במחשבתו שיש בהם גם תכלת. בסדר? וגם הוא ייתם אותו, להסתכל על זה, זה להסתכל על האור הגנוז. בזמן שאדם מקיים את המצווה, יש אור גדול על החוטים האלו. החוטים האלו זה כל המצוות כולם, הכל נמצא פה. בסדר? הנשמה מזהה את זה. היא יודעת לזהות. לכן אדם יעביר את זה על העיניים, השם והשכל כול. בסדר? אני אדומה לכם, שרוציתי אתכם, מחזיק ככה מארץ מצרים, ולכם לראות אני אדומה לכם, אמת, אדומה לכם, אמת. עכשיו זה נשאר לי, החוטים נשארים עדיין בידיים, עד לעד ולעולמי עולמים. אחר יציב ונכון וקיים השלום ולראו וחביב נחמד ונעים נורא ודיר ותוקן קופל וטוב יפה. הדבר הזה עלינו מגיעים לעד ולעולמי עולמים. ומניח, בעזרת השם נשאר מתעטף וממשיך את התפילה. בעזרת השם יתברך. סיימתי, מוריד את הציצית ביד שמאל. את היד החלשה, כי להראות שקשה לי הפרידה. קשה לי הפרידה מהציצית, הייתי רוצה להישאר איתה כל יום. איך לעבוד, לדאוג לילדים, לאישה, כן? סייעתא דשמיא. מצוות ציצית, בעזרת השם יתברך. עכשיו אני רוצה לעבור למצוות תפילין. בעזרת השם יתברך. נועם היקר, אתה תצלם, אני אגיד את זה על הצדיק שלנו.
בכבוד צדיק יקר. עזרת השם אוריאל יקר, אריאל יקר, כן, פעם קוראים לו אוריאל אור, כי הוא אור גדול, שני עושים. עזרת השם יתברך. נפתח פה צדיק רגע. עכשיו תפילים, בסדר, עוברים למצוות תפילים, בזמן שהוא פותח, אחרי שהוא מתעטר בציצית, הציצית עליו, הוא פותח את התפילים, בינתיים הוא מריץ, לשם איכות קודשו ברוך הוא שחיתם, בדחילו הולכים ומוכים ודחילו, יחד השם מוציא עוד יותר בדבר ותם ייחודי השני לשם כל ישראל, וכו' וכו', עלי בלקיים מצוות עשה מן התורה, וכשאותם נעות על ידיך, וכמו שאמרנו, שלא יהיה חמור עם הרדעת, כמו שאומר הבן איש חי, שלא יהיה כמו חמור עם מוקף, שהציצית עליך, תקיים, וריתם אותו, ושחלתם את כל מצוות אדוני. שכולם מצוות ציצית כנגד כל התורה כולה. בסדר? יפה. עכשיו בתפילין, מה יש בתפילין? מה יש בתפילין? שמה ישראל. כן, ייחוד שמו. ייחוד שמו, בעזרת השם יתברך, והרי משעבד לקדוש ברוך הוא את כל התאבות. איפה מניחים תפילין? על היד כנגד מה? הלב. כנגד הלב. שתכף תראו מה זה כנגד הלב. הרבה אנשים טעו ולא ידעו בכלל מה זה כנגד הלב. ועל המוח כנגד מה? מחשבות. מחשבות. כשאני משעבד לבורא עולם את כל התאבות, קודם כל ייחוד שמו, שיש בהם ייחוד שמו ויציאת מצרים, ייחוד שמו ויציאת מצרים, ואני משעבד לקדוש ברוך הוא את כל התאבות, את הלב ואת המוח, לאבא שבשמיים. העוקד והנעקד והמזבח זה העקדה. הנועם זה מצוות עקדה. אתם מבינים מה זה תפילין? אדם עוקד את עצמו לבורא עולם. קח את הלב, קח את המוח. הכל שלך, האיברים הכי חשובים באדם. בלי מוח, בלי לב, אדם מת. קח אותם אבא, הכל שלך, ריבונו של עולם. ושעבד לקדוש ברוך הוא את המוח ואת הלב. תראו איך מניחים, בעזרת השם יתברך. מניח אותם, שם אותם בעזרת השם יתברך, על השריר נוטה מעט ללב. בעזרת השם יתברך, בורא עמוד מול המצלמה, בעזרת השם יתברך, יופי. יעדה קצת, תעדה קצת. לפני ההידוק, אנחנו עוד לא מעדכים. זה רק הכוונה להניח קצת שזה יהיה וכו'. יפה. עכשיו, שהוא תופס את זה ככה, אמרת לשם ייחוד, כן? אמר לשם ייחוד. נועם, רואים טוב, נכון? רואים טוב, רואים טוב. יפה. אמרת לשם ייחוד. הכניס אותה, שימו לב. שנייה את היד הזאת, ועוד הוא יזיז רגע, בחילה. תראה להם רגע. אחים יקרים, כשהוא יעשה 90 מעלות, 90 מעלות, אז יהיה לי שתי אצבעות. לעולם תזכרו, כאילו התפילין יושבות על גיט. פה ב-90 מעלות, שתי אצבעות זה גיט. אחרי שתי אצבעות מתחיל שיר. אם התפילין יושבות ככה למטה, תעשה 90 מעלות, אין לי שתי אצבעות. מה זה אומר? שעל מה הן יושבות? על הגיד. על הגיד, יפה נועם. שכה. הן יושבות על הגיד. יושבות על הגיד, זה פסול. הוא לא מקיים את המצווה. יגיע לשמיים, יגידו לו, שכה, מעלה לך כתוב, כאילו עשית. אבל לא עשית. וכאילו ועשית זה שמיים וארץ. אז לכן מרימים קצת. על השריר, נוטה מעט ללב, הנה 90 מעלות, וכשאני עושה עם היד מצמיד לגוף, זה כנגד הלב. יש מי שהניח ככה, שם את התפילין פה. אתם רואים? זה נקרא צידי קיבורת. זה קיבורת, זה שריר. מה שאומר מרן קיבורת, זה השריר. פה זה צידי קיבורת, זה פסול. מי שמניח ככה תפילין זה פסול. כי כשהוא יעשה ככה, איפה התפילין? בלב של השכן, של החבר. זה כבר לא הלב שלו. כן, אתם רואים? לא, לא טוב. פסול. שכה. בסדר? הצדיק? איך? מה? שם את זה פה בצד. תראה מה אומר, אני שם את זה פה בצד. הנה, אשריכם ישראל. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. עזרת השם. יש פה יהודי יקר שביקש שאני אדגים את זה, וזה יאמר לזכותו. הנה עכשיו הרבה רואים ולומדים איך לעשות, ברור. וכמה מאחורי המצלמה אלפים בכל העולם. שבירו את זה במיאמי, בלוס אנג'לס, במקסיקו, בבלגיה, בהולנד, במרוקו, בתאילנד, בכל העולם. אז עכשיו אמרנו, לא שמים בצד הקיבורת, אלא על הקיבורת. על הקיבורת נותן מעט ללב, קצת מטה אותו. שעכשיו הוא יעשה ככה עם היד, זה כנגד הלב. כשאתם לאות על ידיך. היו הדברים האלה על לבביך. הנה כנגד הלב, בעזרת השם יתברך. אם אני אחד ימין, אותו דבר?
אם נניח כן, אותו דבר, בדיוק. עכשיו שימו לב לחידוש, שימו לב לחידוש עכשיו, שימו לב איזה חידוש. נועם, אתה מוכן לחידוש? אני איתך. תשמע, אחי יקר, תקשיבו טוב. מה אני רואה הרבה? רוב העולם, הם לא מניחים את התפילין פה למטה, בגיד. אתם יודעים איפה? הם מרימים את התפילין. הם חושבים שזה הספינסטיק להבדיל. הם מכניסים את זה מתחת לבית השכי, להבדיל. וכשמניחים ככה, אפילו שזה על קיבולת, מה זה נקרא? פסול. זה לא במקום של השיר. לוקחים מהכתף עד לקובדו, מהכתף עד לקובדו, ומחלקים לחצי. חצי, החלק התחתון של השיר. לא החלק העליון. החלק העליון לשולחן ערוך, פסול. כל מי שמניח תפילין למעלה, לא מניח תפילין. לשיטת שולחן ערוך הוא לא מניח תפילין. לכן אל תרימו את התפילין למעלה, אלא יהיו התפילין בחלק התחתון של השריר. 90 מעלות, בעזרת השם יתברך, יש לנו פה שני אצבעות, אליפות עולם. בבקשה, הוא מברך, לפני שמברך, הוא עוד לא מעדק. לא להעתק ואז לברך. יש הרבה אנשים, מה הם עושים? עדכו, מתחילים לגלגל, ותוך כדי הגלגול הוא אומר, ברוך אתה, עד אוהל ומלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, הוא מגיע כבר לפה, להניח תפילין. אז זה לא טוב. זה כמו שהוא התחיל לאכול חצי תפוח, ואז הוא בערך בורא פרי העץ. כן? אלא מברך ועובר לעשייתם. יפה. עוד דבר, תפילין של יד מניחים בישיבה, תפילין של ראש מניחים בעמידה. עכשיו אנחנו בעמידה כדי לצלם את זה ולהראות לכם, אבל אליבא דאמת, בהלכה למעשה, יושבים. תפילין של יד, אדם יושב. בסדר? תפילין של יד בישיבה. מה קרה רב? נגיד שהנחתי את התפילין בעמידה. קרה משהו? לא קרה כלום. תודה רבה. לא קרה כלום. נתחיל בישיבה. יש עניין. שיהיה בישיבה, תפילין של יד, בעמידה, תפילין של ראש. בעזרת השם יתברך. למה? כי זה עניין של הבריאה, וזה הצילות. צילות זה מעומד. יש בזה עניין גדול, בעזרת השם יתברך. ובעזרת השם, תגלגל צדיק, וירחנו, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו, במצוותיו, נועם, במצוותיו נגמר במה? בוו. וציוונו, מתחיל במה? בוו. צריך לעשות הפסק קטן, תשחל, נגיע, במצוותיו, וציוונו. להניח בחטא. לא להניח בחף, להניח. תפוח, יריח. חשוב מאוד הנקודה הזאת, השם ישמור עליכם קצת בדקדוק של הקריאה, להניח תפילין. בסדר? להניח ברכה אל ביתך. יש תניח לי. מה זה תניח לי? תעזוב אותי. זה תניח לי. לא תניח לי, תעזוב אותי. להניח ברכה אל ביתך. להניח תפילין, להניח את התפילין. לא תעזבו אותי התפילין, תניח לי, עזוב אותי. כן? זה חשוב. לא מעכב כמובן, אלה דברים שאדם לאט לאט יותר וכו'. אבל בהתחלה, בעזרת השם, רק שיהיה כיוון, שיהיה כיוון. בכבוד. עכשיו קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין ומהדק, שימו לב. שימו לב לקשירה עכשיו מה שהוא עושה. בעזרת השם יתברך. אתם רואים? יש אנשים שקושרים בצורה כזאת. הנה יש לנו פה שתי אצבעות, יש לנו 90 מעלות, שני אצבעות, כנגד הלב. בסדר? בשכל. בעזרת השם יתברך אחים יקרים, יש פושעים. יש כאלו קושרים בצורה כזאת. הרב עובדיה לא קושר ככה. אבל הוא גם מסכים שאם אתה קושר ככה, יש לך על מה לסמוך. איך הוא היה קושר מרן? מרן היה קושר ככה. זהו. יפה. בסדר? ככה היה קושר מרן. לא מעביר בכלל על המעבר אתה. אני תמיד עושה עם השין כאילו. כן. נגיד שזה התפילין, רק לסבר את האוזן, זה התפילין? זה קציצה, תכירו אותם, תתפילין, זה קציצה, זה מעברת, פה עוברת מעבר, פה עובר הרצועה, בעזרת השם יתברך, זה מעברת, עוברת הרצועה, וזה התיתורה, חלק תחתון, זה כל זה נקרא תיתורה, תיתורה תחתונה ותיתורה עליונה, חלק העליון, חלק התחתון, זה קציצה, זה תיתורה וזה מעברת, בסדר? זה המעבר של הרצועה, יפה. אז עכשיו אמרנו,
שהרב עובדיה מניח ככה, מי שרוצה להניח כמו מרן, זה הנחה. לא מעביר על המעברת, אלא פה זה יורד לך, וישר יורד לזרוע. בסדר? אחרינו אשכנזים, ספרדים, כמעט כל העולם נוהג ככה. כמעט. אלא אם כן אדם נוהג כמו הבן איש חי. עכשיו אני מראה לכם איך נוהג הבן איש חי, איך נהג להניח, איך עשה אבא בסלי, הרב בן ציון מוצפי שיחיה, איך הם מניחים את התפילים שלהם. כי יש עניין גם על פי הקבלה. אז בעזרת השם יתברך, אתם רואים את התפילין? התפילין במקום, נתתי את העידוק, כן, נתתי עידוק, והעברתי את התפילין, את הרצועה פה מלמטה. מפה מלמטה? רגע. ולהצמין את השין. רק תראה להם. את העיון. אתם רואים איך היה מניח הבן איש חי? ככה הבן איש חי, הרבה במסף חיים. ככה הבן איש חי, נועם, רואים את זה טוב, נועם? רואים, רואים מעולה. תראה את הבן איש חי, איך היה מניח. תראה קצת, יש? הנה, זה הבן איש חי. מעבירים בעצם את הרצועה פה, תראה להם את הצד הזה של התפילין. אתם רואים מעבירים פה, על היעוד, ומורידים את זה לפה. זאת אומרת, יש פה אחד, לא כמו מרן רבנו עובדיה שיש פה שתיים, מעביר לפה. וגם לא שלוש, שין. כן? אלא מעביר אחד, מעביר את זה, זה, ויורד ליד. בסדר? זה הבן איש חי. תדעו כל מה שאמרנו, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. איך שאתה רוצה. העיקר, מה צדיק? למה מצמידים את היוד על התפילין? אני הבנתי שצריך להצמיד... אתם רואים, מצמידים את היוד פה? למה, מה מעלה פה? הזוהר, בפרשת פנחס, הזוהר הקדוש אומר שכל המרחיק את היוד, את היוד מהבית, מרחיקים אותו מן השמיים. מפחיד. לכן יש הרבה נוהגים ככה כמו הבן איש חי, כדי לקשור את היוד שהיא תמיד תהיה מחוברת לבית. בסדר? בוא נראה להם עוד הפעם ככה את הסיבור הזה, עכשיו אתה ראית את זה. הנה הרצועה, הנה התפילין, תעשה להם אחד כזה, מתחנו אותו פה, יפה. תראה נועם, נועם רואים נכון? רואים, הנה העברנו את הרצועה פה, וירדנו פה ליד. בסדר? לא חזק, לא צריך לפתוח חזק, כדי לא להוריד את התפילין, יפה. ומפה מתחיל העידוק יותר חזק, אבל פה קצת רפוי. בסדר? זה הקשירה מהבן איש חי. איך אתה מניח לידו? ככה? יפה. אז זה אחד? פה? כשיש לך שתיים, שלוש, לא מקבל פה. לא, אני עושה ככה, ואז אני עושה עוד אחד, ואז אני מושיך. אה, יפה. אז פה אחד. בסדר? ככה, נכנסתי ויורד ליד. יפה. בעזרת השם יתברך. מי שרוצה להניח ככה בצורה כזאת. עכשיו, כמו שאמרתי, אם הנחת שלוש הצדיק הזה, אמר אני מניח שלוש שלוש, כמו שהוא עשה בהתחלה. וככה הוא מניח. נכון? בעזרת השם יתברך. בסדר. כן? יש על מה לסמוך. בעזרת השם יתברך. בעזרת השם. בסדר. אלו ואלו דברים בדיוק. זה בעזרת השם יתברך יוצא לכל הדעות. בעזרת השם יתברך. בסדר, אין בעיה. או מרן, גם רבנו עובדיה. רק מה אצל רבנו עובדיה? למה הוא היה מניח ככה? תראה לנו את רבנו עובדיה רגע עוד הפעם. תראו את הרב עובדיה עליו השלום, איך היה מניח רגע? יופי. איך היה מניח מרן? שימו לב, כן? אתם רואים? אתם יודעים למה? כי אצלו הגיד, היה תפור היהודי גיד. היה תפור לבית והיה צמוד. אין מצב. הרבה אנשים שינסו להניח ככה, אתם יודעים מה יקרה להם? היהוד תזוז מהבית. היא תזוז מהבית, כי זה לחיצה בצורה כזאת, פה זה ברוך השם התפילין, הקשר הוא עתוק לבית. כי יש פה את החפירה וזה נכנס בפנים ומתעדק. אבל הרבה אנשים שאם הם יעשו את הקשירה הזאת, אז היוד תתרחק מהתפילין, והזוהר אומר פרשת פנחס, אם מי שמחליק את היוד מהתפילה, מחליקים אותו משמיים. לכן כשאתם עושים את התפילין, להגיד לסופר בבקשה, תקשור לנו את היוד לתיתורה, לתיתורה למטה. בדיוק. יש על מה לסמוך. יש על מה לסמוך. סייעתא דשמיא, אבל הרצועה, הכי טוב לעשות את זה עם הרצועה, בעזרת השם. בסדר? אחים יקרים, שימו לב לרצועה. אתם רואים את הרצועה הזאת? שחור משני צדדים. זה הכי טוב. אם אפשר, זה הכי טוב. זה עולה איזה 160 שקלים, רצועה שחור משני צדדים. זה טוב, או 200 שקלים, תלוי. למה? למה זה טוב? כי אם הרצועה מקולפת, אז זה פסול. אם יש קילוף ברצועה ורואים חום, זה פסול. אם זה בשיעור של רצועה, כן? באורך של הרצועה המדויקת, בלי ללפלף על היד, בלי הלפלופים. אם יש קילוף, זה פסול.
לכן, טוב שיהיה רצועה שחור משני הצדדים, שגם אם זה יתקלף, אז זה לא נפסל לי. ואם זה יתקלף, מה לעשות? קח תו שחור של הילדה, שמקשקשת על הדפים, תגיד לשם קדושת תפילין, ותצבע את זה בשחור. והכשרת את זה. בסדר? לא צריך איזה צבע מיוחד. הלכה למשה מסיני שזה יהיה שחור. זה הלכה למשה מסיני. שחור כאורב, בעזרת השם יתברך. יש? יפה מאוד. תראה לנו עוד הפעם, בעזרת השם יתברך. יופי, הנה זה רבנו עובדיה. גלגל, צדיק. גלגל, נראה כמה צריך. אנחנו עושים חצי ועוד שבע שלמים. בסדר? חצי ועוד שבע שלמים. גלגל, גלגל, צדיק, גלגל. אשריך. יופי. עכשיו, תגלגל הכל על היד פה. על היד, על היד. רגע, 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 בחינה. יופי. כל הכבוד. גלגל, אתה כל כך על היד. הצדיק? ותר על השבע. לא, אבל מנהג ישראל תורה הוא. כן, אבל מנהג ישראל תורה הוא. צריך, כן? כבר נהגו, אז צריך להיזהר. אלא אם כן, אדם אין לו תפילין, יש לו תפילין קצרות, אז בסדר, ישר לאצבע. מי שפה לא הבין מה דיברתי איתם, כי הם בשיעורים קודמים שלי, הסברתי שזה על פי הקבלה. אפשר בעיקר לתת קשירה ולהוריד את זה ישר פה לאצבע המשולשת. פה, לפה. כן, באמצע. בעזרת השם יתברך. ואז זה עיקר הדין, אבל היום נהגו לעשות כמו הזוהר הקדוש, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות, שבע ספירות. תעמדו, תעמדו לפני ספר תורה, השם ישמור עליכם, מחילה מגבולותכם, גבולה של תורה, בעזרת השם זכינו. אשריכם ישראל, בלי עין הרע. רבותיי, אנחנו תפילים, הנה עוד ספר, אשריכם ישראל, בעזרת השם יתברך. שובר שירה לרוח התורה, שובר שירה לכבוד בורא עולם, יתגדל ויתגדל השמר הבמאי. אשריכם ישראל. רבותיי, אמרנו בעזרת השם יתברך, בעזרת השם יתברך, כן תהדק את זה קצת, אנחנו תפילין של יד, גלגלנו את החצי ועוד שבע, יפה, גלגלנו חצי ועוד שבע ואת השאר גלגלנו על היד. בסדר? גלגלנו על היד. עכשיו הוא לוקח תפילין של ראש, לוקח תפילין של ראש, יש? לוקח את זה ככה ואתם רואים, שימו לב, יש פה שין עם ארבע ראשים ויש פה שין עם שלוש ראשים. הרבה אנשים לא שמים לב לזה בכלל. שימו לב, ארבע ראשים, יש פה שין עם ארבע ראשים, ויש פה שין עם שלוש ראשים. יש? אתם רואים ארבע? שלוש. שרה, רבקה, רחל ולאה, אברהם, יצחק ויעקב. סייעתא דשמיא. זה האבות הם כתר, והאימהות כתר על הראש של עם ישראל. שרה, רבקה, רחל ולאה, אברהם, יצחק ויעקב. זה דרשה יפה. אבל יש בזה עניין, מרן מביא בבית יוסף, שלוחות, יש מה שבורא עולם כתב בלוחות ויש מה שמשה רבנו כתב בתורה. שלוש ראשים זה משה רבנו, ארבע ראשים זה הקדוש ברוך הוא בלוחות. לא נבלבל אתכם עכשיו, אבל שיהיה לכם באור מקיף בהבנה. שם את התפילין של ראש בכבוד, בעזרת השם יתברך. ישנו? יש. שם תפילין של ראש, שימו לב, יפה, ברוך השם, יפה. שם תפילין של ראש. יש אחד ארוך, אחד קצר, כמו שאנחנו רואים פתח אליהו, אחד אריך, אחד קצה, בעזרת השם יתברך. ממה צריך להיזהר בתפילין של ראש? ממה צריך להיזהר? אנחנו הסברנו ממה צריך להיזהר ביד. שלא יושב על הגיד, לא יהיה למעלה, בשריר החלק התחתון, שיהיה כנגד הלב, ולא בצידי קיבורת, אלא על הקיבורת, ולא בצידי קיבורת. יפה, בסדר? אשריכם. עכשיו בואו נראה מה הבעיה בתפילין של ראש, איפה הטעות, אם אדם עושה, איפה זה פסול והוא לא מניח תפילין. שימו לב, כן? קודם כל, נועם, רואים את זה נועם? רואים, מעולה. שהוא מניח במקום צמיחת שיער וזה לא יורד למצח? כן. אם זה יורד למצח, קצת, יורד למצח קצת, לא מניח תפילין. עדיף שיהיה קצת למעלה, מאשר שיהיה, הנה. אתם רואים מצב כזה, או שתרים קצת אפילו, מצב כזה, שיוצא קצת למצח, יושב על השיער, אבל יוצא גם למצח, זה פסול. זה פסול, לא מניח תפילין.
אלא צריך שזה יישב ממש במקום שיער. עכשיו, שימו לב מאחורה, כבודו יסתובב רגע בחילה. יפה, שימו לב מאחורה, כבודו יש את הראש. הקשר יושב לו על העצם. מאחורה, תעשו ככה, אתם תרגישו את העצם. מי שישים את הקשר על העצם, הוא יזכה לזיכרון טוב בתורה. שימו לב, הוא יזכה לזיכרון טוב בתורה, שהוא לא ישכח. אבל, כמו שאומר רבי איש חיים, כאן זה המחשבה, פה זה הדמיון, ופה זה הזיכרון. מחשבה, דמיון וזיכרון. מי שישים את הקשר על העצם, יהיה לו זיכרון טוב בתורה. אבל, זה לא לעיכובה. כל זמן, לא למטה, יותר, תחיית המתים, כל זמן שאדם על מקום שיער, זה עדיין קשר. אבל שימו לב למהלך הזה, בעזרת השם יתברך, ניקח רגע את הכיפה, לא נורא, מסתובב רגע אחורה, צריך, לא, מסתובב אחורה, כן, שימי את פה על התפילין, תפוס אותם שלא יפלו, כן. מי שמניח תפילין, עוד קצת, עוד קצת, יופי. מי שמניח תפילין ככה פה, על מקום עורף, על מקום שאין שיער, זה פסול. מקום שאין שיער זה יהיה פסול לכל הדעות, הוא לא מניח תפילין של ראש. אלא לפחות שיהיה במקום של שיער, אם לא על העצם, כמו שלמדנו לפחות על מקום של שיער. לכן צריך מאוד להיזהר, יש כאלו, אתה יכול להסתובב, יש כאלו שהתפילין של הראש שלהם זה גדול, אז הם עושים קומבינה, זה נקרא קומבינה. הם מושכים מאחורה הרבה, כדי שזה יישב להם למעלה טוב, והם לא מבינים שהם לוקחים את הקשר למקום שאין שיער, וזה יהיה פסול לכל הדעות. בסדר? לכן בעזרת השם יתבר, ותדעו לכם, אחים יקרים, בכל מצוות עשה שבתורה, כותב הרמב״ם, אין מצווה יותר גדולה ממצוות תפילין. כן? שזה שמונה עשים, בעזרת השם יתברך, ארבע פרשיות בראש, וארבע פרשיות ביד. וכל המניח תפילין, ומתעטף בציצית, וקורא קריאת שמע ומתפלל, מוכנים לו כל עוונותיו, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, ואין אש של גיהנם שולטת בו. שולטת בו, אשריך נועם. אבא יקר, איזה זכות. בלי עין הרע, בלי עין הרע. מובטח לו שהוא בן העולם הבא, מוכנים לו כל עוונותיו, ואין אש של גיהנם שולטת בו. תראו מה זה מצוות תפילין. וכל מי שקורא קריאת שמע בלי תפילין, כאילו מעיד עדות שקר. הוא אומר, הוא כשרתם לא אותה לידיך, והוא תוטפות ביניך, ואין לו תפילין, אז זה כמו עדות שקר. לכן אדם צריך מאוד להיזהר, כל יהודי שיהיו לו תפילין מהודרות, בעזרת השם יתברך, ויניח אותה במקום שצריך. בסדר? ואם היה כילוף בבית, זה לא פוסל. כילוף ברצועה זה עיקר הדין. כילוף ברצועה זה פסול, אתה לא יכול ברכה לתפילין. ברכת זה ברכה לתלה. כילוף ברצועה. צריך לצבוע את זה בשחור, אפילו שחור, כמו שאמרנו, של הידת גרטוש של הילד, תגיד לשם קדושת תפילין ותצבע. וזה חזר לקשרותו. הרב, אבל אם הכיפה ככה נוגעת ברצועה של התפילין של ראש, זה לא בעיה? אם הכיפה נוגעת מלמעלה, okay. אין בעיה. אבל מלמטה, יש בעיה, זה חציצה. אותו דבר פה, הרבה אנשים מניחים תפילין של יד, והם לא שמים לב שזה okay. נכנס. אתם רואים? נגיד דוגמה okay. כזאת, דוגמה כזאת, זה פסול. פסול. זה פסול. זה צריך להיזהר תמיד להוציא ולדאוג שזה יישב על הבשר, על האור, על הגוף. אם השרבול מכסה. אם השרבול מכסה, יורד השרבול, נגיד סתם דוגמה, נגיד שהשרבול יורד ככה על התפילין, אדרבה. והיו לך לאות על ידיך. אדרבה, יש עניין, שהתפילין של יד מכוסות. מי אנחנו קושרים? אנחנו קושרים את התפילין. לידור אמר, את מי אנחנו קושרים? וואי, תקשיבו טוב לחידוש הזה. נועם, לידור אמר שאנחנו קושרים תפילין, את מי אנחנו קושרים? אמרנו את הזוהר, הבאתי להם את הזוהר, את תיקוני הזוהר לרבי שמעון בר יוחאי, שהאדם הוא מורכב משתי דברים, בנחש על חווה, בנחש על חווה והטיל בה זוהמה, נחש בה על חווה. עכשיו, יש חווה הייתה נשמה, ונחש זה חיביה משיחיה. אומר הזוהר הקדוש, מי שמניח תפילין, הוא קושר את הנחש. נחש יחתית חווה ואת אדם. עכשיו אנחנו קושרים אותו, והנשמה צועקת מתוך הנחש. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.
עכשיו אנחנו קושרים את הנחש, את הגוף, שזה חיביה ושיחיה, זה אור הנחש, והנשמה נמצאת בפנים. בורא עולם אמר, אני רוצה את שניכם. רוצה גם את הנפש, גם את הרוח וגם את הנשמה. כולם בגוף אחד יצעקו את הייחוד העליון, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה עניין גדול מאוד. ומי שלא קושר את הנחש בבוקר, הנחש קושר אותו כל היום. אז תראו, עושה לו צרות, עושה לו בעיות. חובה להניח תפילין כל יום. ומי שלא מניח תפילין, מאבד טובה הרבה. והוא נקרא כאן כפתד אל המנח תפילין שלא קם בתחיית המתים. ונחש כרוך על ראשו ועל ידו בקדר אם הוא לא מניח תפילין. כך כתוב בזוהר הקדוש. פתחו גברים וראו נחשים כרוכים על הראש ועל הידיים. חס ושלום נחשים שחורים. הוא לא רצה רצועות שחורות, יש לו צער גדול מאוד. לכן צריך מאוד להיזהר. וכל יום שאדם מניח תפילין, הוא הורג את הנחש של אותו יום. איתו כל היום. והשם איתו כל היום, אמת. יש שאלה הכי מקרים? כן, כמו דבר, לפעמים אני רואה גם בסרטונים שאתה מניח שתי תפילין על הראש. יפה. כן, שני קטנים. יפה. כן, יש עכשיו תפילין שזה רש"י ורבי מותם. שני סברות, הוויות באמצע. הסדר שונה, אותן פרשיות כתובות בתפילין. רק הסדר בהנחה שלהם בפנים הוא סדר שונה, אבל זו אותה כתיבה. ושניהם הלכה למשה מסיני. אומר הזוהר הקדוש, כל יהודי צריך להניח. רש"י ורבנו תם. מתחילים עם רש"י, כל אדם מתחיל עם רש"י, מתחזק בעזרת השם יתברך, משתדל עוד קצת, שומר המחשבה טהורה, מקבל על עצמו גם תפילין רבנו תם. המצווה הגדולה להניח את שניהם ביחד, כותב הבן איש חי. הגמרא במנחות אומרת, מקום יש בראש להניח שני תפילין. אז מניחים גם רש"י וגם רבנו תם, שני תפילין. גם ביד רש"י ורבנו תם, ובראש רש"י ורבנו תם. וזה הכי טוב בעולם. אבל לא חוצץ. לא חוצץ. לא חוצץ. ביד. רצועת רש"י על רבנו תם, וזה פיקס בעזרת השם יתברך. יש? והבן איש חי כותב שלא ישנה מזה. מי שיזכה לזה זה מעלה גדולה, זה דבר גדול. מי שיצטרך עזרה בזה ורוצה להזמין רש"י ורבנו תם פצפונים, ידבר איתי בעזרת השם, אני אשמח לעזור גם. וגם רש"י רגילות, שיהיו תפילין כמו שצריך, כי הרבה אנשים קונים מסופרים, וסופר מסופר, סוחרים מסוחרים, לא יודעים איפה התפילין, מי כתב את התפילין. אסור לאדם להניח תפילין, אם הוא לא יודע מי הסופר שכתב אותם. או לפחות, מי הרב, הירא שמיים, שהוא מכיר אותו, אדם ירא שמיים, שהמליץ על אותו סופר, שהוא מכיר את הסופר. אז נאמנים עם ישראל צדיקים, קדושים וטהורים, לפחות יש לי מישהו שאני יכול לסמוך עליו. אבל חס ושלום שסבתא קונה את התפילין. אוי ואבוי, זה לא תפקיד של סבתא. סבתא תיתן כסף לקנות את התפילין, אנחנו ניקח את הכסף, נקנה את התפילין. אבל שסבתא תלך, תמצא לנו איזה סופר, ותבוא עם תפילין ותגיד, קניתי לך תפילין לבר מצווה, מכילה סבתא. סבתא תכין קושקוש, טעים מאוד. אבל התפילין, סבתא תשאיר למי שמבין, בתפילין, ומי שיודע מה צריך, כי יש בזה כסף, ואתם יודעים, בכל דבר שיש כסף, יש בו גם יצר רע גדול מאוד. לכן צריך לדעת ממי קונים, מאיפה קונים, הרבה אנשים מניחים תפילין, והתפילין שלהם פסולות, וזה חבל מאוד, מאבד טובה הרבה, והוא רחוק מכפר עוון. לכן אדם יזהר שיקנה מירא שמיים, שיודעים ממי קונים, שידם ירא שמיים, שאשתו בצניעות, שהוא לומד תורה, אין לו אייפון, שהוא אדם ירא שמיים. יש הלכות מה מותר, מה אסור, בעזרת השם יתברך. בסדר? יפה. יש עוד שאלה צדיקים יקרים? לחיים לחיים, השם ייתן ברכה ורפואה לכולם, והשירות לקדושה ופרנסה טובה לגיל בן גלילה, לחיים טובים ומאושרים, אמן ואמן. אמן. ורפואה שלמה לסבתא יקרה, חרה בת? איתה. איתה. אל שדאי. שלח לה רפואה שלמה, אמן, אין לה רפן עליה, אין לה רפן עליה, ו... מרים בת טוני מסעודה. מרים בת? טוני מסעודה. טוני מסעודה, והנה יקרה, אמא שלי, שתהיה ממורתי, זה אבא בת אסתר, המלכה, ושאתה ירפא את כולן, כל הנזכרים לחיים ארוכים ותוקנים, וכל השאר אחרים תזכירו בעזרת השם יתברך.
מה, הוא נבקע לפואה שלמה, שנרפא אותו, אמן. אמן. ויעקור מכל חולי עמו ישראל, כשאדי יעקור מהם את כל המחלות, וישליך לעזה בעזרת השם. אמן. יפזר למחבלים, יפרק אותם בעזרת השם במחלות, ויאבד את כל שונאי ישראל. אמן ואמן, כן ירצון, כן יעובד עם כל אויביך, אדוני, יתגדל ויתקדש שמר הבא בכל העולמות כולם, עד בלידי, אין סוף. אמן ואמן. זקו ברוך. לאריאל היקר, אנחנו רוצים לברך אותו לאישה טובה, לבית טוב. יברכך אדוני וישמריך, יאר אדוני פניו אליך ובונקה, שא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אישה טובה, בית טוב, בקרוב ממש נעמוד בחופתך, ואזכה למול את בניך ולהכניסם במיתו של אברהם אבינו. אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן ואמן. רגע, רגע, כבודו ירד לנו פה, בעזרת השם יתברך. תסתכל לשם צדיק שמשמור עליך, שיודע על העבדה של דו, של אריאל, צדיק, גם שידוך על הדרך, בעזרת השם יתברך, כן אריאל ולכם. איך מורידים את התפילין, כן, הוא רוצה לדעת לי, דו, איך מורידים את התפילין, איך נהג מרן עובדיה, היה פותח רק תפילין של יד, פתח תפילין של יד רק, רק תפילין של יד, הבן ישראל אומר, יפתח עוד שלושה, בעזרת השם יעשה עוד אחד, שתיים, שלוש, ויגלגל על היד, בעזרת השם יתברך, בסדר? ומוריד. תפילין של ראש, מקפל אותם, יושב, מוריד תפילין של יד. כמו שאנחנו, כאשר יחנו, כן ניסאו, בעזרת השם יתברך, אנחנו תפילין של יד בישיבה, עמדנו, שמנו תפילין של ראש. אותו דבר גם בכיפול, חזק וברוך. חזק ומבסוט, לחיים טובים ומאושרים, אמן ואמן. יש עוד שאלות? בעזרת השם יתברך. אז יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו. שנזכה לתשובה שלמה. חודש אלול, ימי הרחמים והסליחות. לא לדודי ודודי לי. אני לדודי ודודי לי, בעזרת השם יתברך. בעזרת השם מסירות נפש לאבא, אחים יקרים. הימים האלה יעברו ככה. ואנחנו נשב בסוכה, אחרי הימים, אחרי הצומות, אחרי הוידויים והתפילות והמסירות נפש. תשקיעו, אני מתחנן. תשקיעו ותקנו חיים לנצח. תשקיעו במסירות נפש על לימוד התורה, על הצדקה. בנות ישראל על הצניעות, בלי פשרות, בעזרת השם, שמירת הברית, כל בן של מלך יקבל על עצמו כבר, אני שומר על הברית עד אחרי יום כיפור, אין מה לדבר, אין מה לדבר, את ה-40 יום האלו, אין מה לדבר בכלל, יש לי אותם בכיס, ריבונו של עולם, יש לי 40 יום קודם כל בכיס, אני לא פוגם, אני לא פוגם, אני מוחק את האינסטגרם, אני מוחק את הטיק טוק, שבעולם יעזור לי לשמור על הברית. עד אחרי יום כיפור יצר הרע, אין לך סיכוי. לך תבוא בסוכות, נדבר. ואחרי סוכות, נתחזק עוד קדימה, כי הבא ניתר, מסעין אותו, מצווה גוררת מצווה, בעזרת השם לחיים טובים מאושרים. אבל קודם כל 40 יום, שמירת הברית, כל הבנים היקרים, שמירת הברית חזק, שנגיע לראש השנה ליום הדין. זוכנו לחיים ולחפץ בחיים כותבנו בספר חיים למענך אלוהים חיים אבא רחום וחנון שובו אליי ואשובה עליכם רוצים להודות בעזרת השם יתברך לגיל היקר בן גלילה וכל בני ביתו לכתיבה וחתימה טובה לשנה טובה פוריה לשפע גדול, לפרנסה טובה, להצלחה בכל העניינים, עם כל הקהל הקדוש הזה, וכל הצופים בנו. אל שדי ישמור עליכם כאישון בתאים, ויציל אותך מכל רע, ריבונו של עולם. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. להושיע כל אחד ואחד מישראל, בן גדול, בן קטן, בן איש, בן אישה כולם, ובפרט על כל ילדי ישראל, שבורא להם ישמור עליהם מתביעה, מסקילה, משרפה, מהרג, מחנק, מכל דבר רע, הורים משקרים, תשגיחו על הילדים, להשגיח על הילדים ממש בארבע עיניים, ממש במסירות נפש, בעשר אצבעות, בעזרת השם יתברך, תמיד העיניים שלכם עם העיניים של הילדים, תמיד יהיה בקשר עין, תמיד לשמור על הילדים, לשמור עליהם ולדעת אם הם משחקים, איפה הם הולכים, מה הם עושים, במה איזה, איפה נכנסים, להיזהר שלא יגעו בכל הטלפונים באינטרנט הזה, תצילו את הילדים, תשמרו על הנשמות הטהורות האלו, על הפיקדון הטהור הזה שקיבלת מבורא עולם, ותגדלו אותם לתורה ויראת שמיים, שיהיו צדיקים, שיהיו מלא תורה, שיעשו נחת רוח לבורא עולם, שנזכה אותנו אמן ואמן. אמן. אפשר לעמוד על הרגליים, השם ישמור עליכם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו,
אדוני אחד. ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אנא אדוני יצליח, אנא אדוני יצליח, אנא אם אני לא אכביד עליכם מה שתרצו, אם תרצו, התפללתם ערבית כולם? זה 8-9 דקות על השעון, תרוויח ערבית, אתם רוצים? אני יש לי איפה להתפלל, אם אתם קשה ו... מה שתרצו? הרבנים? חבוד, נשא בחוד קודשא ובחוד שחיתה. רבי חנניה בן עקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל. לביגר בלדו המצוות של מדוני החפץ למעץ התגאוי נמתור אבי האדיר. התגדל והתקדש שם רבה. ועל מדי ורח ירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקה ויקרב משיכם. חי יכון אבי יומכון וחי תכון בית ישראל. בעגלה בזמן קריב. ביגו אמן. ישמה רבה מברך לעולם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפר ותרומה מנסה ותדר ותלמיד הלל ושמה דקודשה וריחו ואלה מן כל ברכתה שירותה תשבחתה ונחמתנה אמירן בעלמה ואימו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון תעסקים בבית הקדישתה דיבת רעדן ודיבכל אתר ואתר ילה נעלון ולכון חינה ומזדה ורחמם את כותם במראה שמעברה ואימו אמן יש אל אמר הבא מן שם היה חיים וסבא וישועה ונחמה ושסבא ופוג ולעוסתם רפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואימו אמן עשה שלום ממרומיו ומרחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימו אמן וברכו מכפר עוון לאשכנים ומלא שבעה פעם אלו כל רמתו אדוני יושיע המלך יעננו במקורנו אדוני צפת עמנו וזכרנו בנו סלום אדוני צפת אשר אדוני מדחו אדוני יושיע המלך במקורנו וברכו מכפר עוון לאשכנים ומלא שבעה פעם ולא יהיה עם כל חמתו אדוני שיהיה המלך עלינו במקורנו ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מעריב הרבים בחוכמה פותח שערים בזמנו משנה מעיתים ומחליף לזמנים מסדר את הכוכבים ומשמור דבר כי יהיה רצונו בורא יומם ולילה גוללו מבין החושך וכל שבני עולם מיום מלילה מבטיח בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו ברוכתה, אדוני המעריב ערבים אהבת עולם בין ישראל, עמך אהבת תורה, מצוות חוקים משפטים אותנו למדת על כן, אדוני אלוהים, שרובנו קומנו נשיא אנחנו מוקיך ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך, מצוותיך וחוקותיך לעולם בית כי הם חיינו וכי ימינו ואין נגיע מבלי ים ונגלות עשו ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב את עמו ישראל שמע ישראל
אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אוי, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושינתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך שכבך ובקומך, כשרתם לאות על ידיך והיו לתות עפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ושעריך, והיה אם שמוע תשמעו על מצוותי אשר אנוכי מצוותכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ועובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתם את ארצכם בעריתו יורי ומלקוש, ואספת דגליך תירוש שרה מצעריך, ונתתי עשב בשדך לבטיך לאכלת ושרעת, שמרו לכם פניך תלבכם ושרתם לעבדתם אלוהים וחיים ושתחוויתם לעד הפרה. ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לתותפות בין עיניכם, ולמדתם אותם את ביניכם לדבר בהם בשבתך ובביתך ולכתך בדרך שוכנך ובקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך ושעריך, למען ירבו עיניכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת לגני השמיים על הארץ. ויאמר אדוני למשה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית, אל תמתם קדם לדורות אבן ידינו על ציצית הכנף פתיל תחלת היה לכם לציצית, הוא ייתם אותו, הוא זכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותה ולדתום אחרי נבחם ואחרי נחם שירתם זמנים אחרי למען תזכרו ועשיתם כל מצוותי ואיתם קדושים ללוחם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלו מני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כל הזאת וקיים עלינו כי אדוני אלוהיכם בן זולדו ואנחנו נסע למה פותם את בנך המקולה ומלכים ואנחנו יוצאים אלא נפרע אלינו מצערנו ולדם יום הלוך ולו בנפשנו עשם נפשן בחיים ולמדה למדו לנו ותחיל על מרמותם ולו ביום כעננו על כל סוננו אלא עושה לנו ניסים וגם הפרום ואותו הפרופטים אלה מנחם במקם והרגל ואתו כל דבור המצרים ויוציא את עמו ישראל מתוכן בחירות עולם בערים בנה בגזעי המסוף ואת רכביהם ורצוניהם ותומות איתי בערה ובנים גבורתו שפירו ואתו נשמור ובתורות זוגים אלו עליהם שעובדי ישראל לכאנו שירה ושמחה רבה ואמרו כולם ומחמוך הבעלים אדוני מקרוב עד אדם הקודש נורא תהילות אוסף אלה מלכותך אדוני ללכו ונתן לך את כל החודים ולכו ואמרו אדוני נמלוך לא לבן ונמלכו הלב ונמל כיפת אדוני גאלו ונמלכו וזה גם נלו ברוך אתה אדוני גאל ישראל אשכיבנו אמינו לשלום אמינו